בסרטון של יוטיוב כנראה יש עכשיו איזשהו חיתוך, פשוט מעניין את הצליחה משהו דחוף שלא יכול לחכות, וכן היא יודעת מה אני עושה, אז כן. אוקיי. תן לי רגע לעדכן את כל מה שצריך לעדכן. אני שנייה מגיע אז. כן, אתם רוצים להגיד עוד משהו, תכנונים כאלו, מה אתה, איך אתה רוצה להמשיך? כן, כן, אילם, אתה מנסח משהו בצורה... כן, אני אכתוב משהו. תתחיל לכתוב, אחר כך תראה לאבורוס, אבורוס יחליט. כן. אני צריך לחשוב על כמה אבורוס רוצה להודיע לאנשים על המטרה. אבל כן, אין ספק שזה דרך קלה יותר. מי נגדו מסתכל את אבורוס? אני תמיד יכולה ליפול עליהם. אני יש לי, יש כמה שלבים לפני שאני הולך לניוקניר. נוגיד. אוקיי. לפני שאני מוציא את הפצצה מהתיק. לא. כי תכלס אני יכול להטיל פייר שילד, לעשות ארת' אלמנטיאל, ואז אתה עושה עליי פולימורף לציפור, ואז אני אף מעליהם, ואז אתה מבטל את הקונסנטריישן, ואז יש ארת' אלמנטיאל שמופיע מעל הבית. זה אפשרות, אני לא מוחק את האפשרות הזאת. אתה גם אמור לשרוד חלקית את זה? למה? כאילו איפה למה אתה חסיר לבלדג'ינינג, נכון? ועושה סטיף דמג' הוא לא חסין לבלדג'ינינג. הוא לא חסין, הוא ריזיסטנס, לא אמיון. ויש לו זה, זה אומר שאתה צריך פחות מ-250 חיים, משהו כזה. נסק? ואתה עושה כפול מזה לבניין. כן. הוא יעבור דרך, כנראה קומה שלישית, שנייה ראשונה, ככה. מרתף. ואז אנחנו נוכל להגיע, תוכלו להגיע בשער ולהגיד, אנחנו בקשר לדברים שכנראה גנבתם. משהו בסדר, בגלל זה לא מסדר לי. אבל זה... שלום, אנחנו חוקרי מטאורים. ספיולוגים, כן. זה ממצא, איך הגעתם פה כל כך מהר? אנחנו עוקבים אחרי מטאורים מאוד מהר. אוקיי, אתה רואה אותם מרחוק. Let's bring it back to Toril, not Earth. אז כמו שאמרנו בתקציר קודם, אתם במרפסת של לירל סילברהנד, ומתחילים להגיש ברנץ' נחמד, כנראה קצת יותר פנסי מה שאתם אוכלים בדרך כלל, אבל לא משהו מפוצץ, והיא כרגע הציגה לכם את בלק וייפר. אוקיי. אז מידנייט תיגש לבלק וייפר, תגיש לה את היד בלחיצה, שזה... אני חושב שיומן, אז זה די מתנור. כן, אוקיי. אסוויל היא בת אדם, היא... יש לה, היא קצת שזופה, יש לה שיער שחור, מטולטל, מאוד שחור וארוך, אסוף בצורה יפה, היא לובשת שמלה שמעיד עליה כבעלת מעמד, אבל רואים שזאת אומרת, היא לא לבושה בשביל כל האופנה, אלא זה לארוחת בוקר. וכשמילה מתקרבת ככה מושיטה לה את היד, אז היא גם מושיטה את היד ו... רואים שהיד שלה עכשיו פחות או יותר לקראת קיץ, בערך קיץ, אז השמלה בלי שרוולים, וכשהיא משתה את היד, אז יש לה כפפה עדינה על היד. אוקיי, ואז מי דעת אומרת לה? באמת ציפיתי לטרף, לציד של טרף מעניין, אז אולי בפעם אחרת? היא... זאת אומרת, רואים ככה את הפרצוף שלה קצת מתקן כזה, וואט? כשמין אותך חוזר למקום שלה. אני שמח שאנחנו זוכים לפגוש את שתיכם, זה באמת מעמד מאוד מאוד נחמד. ואין ספק שלראות אותך, בלק וייפר, זה... הסתכל מסביב כזה, אתם יכולים לקרוא לי אסוויל פה? זה בסדר? לראות אותך אסוויל? כן. זה מאוד... נחמד, חוסך לנו הרבה זמן של למצוא. מה בדיוק באתם לחפש? אני אתן למלכה שלנו לדבר. כן, האמת שאני איבדתי חפץ יקר לי לא מזמן, ובגלל שגם אתן איבדתן חפץ,
אז רציתי להיפגש, לראות אם אנחנו נוכל לעשות איזשהו שיתוף פעולה. החפץ נאבד לפני כמה ימים, אני חושבת. כשאת אומרת, אתן איבדתן, אז את רואה ששתיהן ככה מסתכלות אחת על השנייה, כזה מחליפות כמה מילים בלי לדבר, ושתיהן יש חיוך קטן. אוקיי. השארתי את הכתר היקר שלי אצל צורף, והכתר נגנב משם, אז אני ואברוס הלכנו לבקר אותו, ו... לשאול מה קרה, והאם הוא חושב שיש לו שמות של חשודים. אז הוא נתן לנו את השם קאסל הנטרס, והחלטנו לנסות לחפש אצלם. הם עורכים מסיבה מאוד בקרוב, ומה שאנחנו צריכים בשביל להיכנס למקום זה הזמנה למסיבה הזאת. חשבנו שאולי תוכלי לעזור לנו עם זה, סילברנד. אני אתן הרחבה קלה בשביל להיכנס למקום בצורה נחמדה. בניגוד ליכולות האחרות ש... הם לא יפחים שאני לא אמורה להיות. אבל אנחנו לא רוצים להפעיל. אבל הם לא יפחינו שאני לא אמורה להיות שם לרוב. מי שיפחין גם יחשוב שאני אמורה להיות שם. באנו כנראה הם יפחינו. גם זה האפשרות, אבל אנחנו פחות רוצים להגיע לעמדה הזאת, אבל אנחנו גם מאוד עקשנים לגבי החפצי מלכות היקרים. שולחן עושה ככה, תופסת עוגיה. איזה נשאר אצל השולחן ורואים שהיא קצת סקרנית. כתר? איזה כתר? אברוס, שיר, את יכולה להראות תמונה? שיר כזה משרבטת כזה, כן, כן, מיינר, כזה. והיה, לא משנה, חלק החסר לא חשוב לכם, ככה זה נראה. תראו שסילברהן מסתכלת עליכם ובוחנת אתכם, ובזמן שאיזו מסתכלת על הכתר, אתה מנסה להסתכל על כל מיני כיוונים. מעניין, כן, נראה שווה הרבה. למה הוא חשוב? היא שומעת נעמה גרונית מתחת לשולחן. הנה, התחיל את ההוגיה שלך. זה הכתר של... של משפחת מלרקין, והיא דורשת את הירושה שלה. כן, הוא מאוד יקר לליבי, והוא גם חלק מהדברים שאני צריכה בשביל להוכיח שאני באמת המלכה שאני טוענת שאני. בשלב הזה אתם רואים שסילברהן מרימה גבה, וכך שאלת, מצאתם את הכתר של מלרקין, של המלך מלר, ואת נצר שלו? כן, כן, בדיוק. לא ידעתי שהם עדיין קיימים. נדירים. כש רגנרור לא מתערב. וכזה. כן, יש לו את מספיק הוכחות בשביל להוכיח את זה, אם יש ספקות כאן בעניין. ובשלב הזה, באמת, סילבה נשאר נסקל קדימה. ומה את מתכוונת לעשות עם הקטר שלך בחזרה? אני צריכה לאסוף כמה הוכחות שיראו שאני באמת הנצר של השושלת, ואני רוצה להקים את הממלכה מחדש. איפה? באנדר מאונטן. בהר תחתית. כן. רואים שקצת הגלגלים מסתובבים לנו בראש, מנסה לחשוב על איך זה אמור לעבוד. יש כבר כמה שבטים של יצורים שנשבעו לאמונים. כן, אנחנו כבר התחלנו לגייס. אנחנו עובדים שם כבר הרבה זמן. אוקיי. דברים... נודיע לשליט. כן, מתחת לשטח שלך, אנחנו יוצרים אזור חדש, אל תדאג. בהתחשב בזה שכרגע הר תחתית הוא סוג של בית שעשועים להרפתקנים משועממים עם ממשלת מוות, אני לא יכולה להגיד שאני מתנגדת למקום, לארגון יותר מסודר. כמובן שהדרך היחידה להיכנס היא דרך היונינג פורטל. זה יכול להיות... אולי קצת להעיק על המערכות יחסים שלך? מיני קופצת ככה שמעל השולחן כזה, עקרונית, יש סקולקיפ.
הנה, קחי כיסא, בחיית. אנחנו גם אומר לבין את כיסא, שתשב, או שתעמוד, לא יודע. נעמדת על הכיסא. אנחנו גם כיוונו אולי שתוכלי לעזור לנו עם זה, זה נשמע לי קצת מוזר שאדם פרטי יכול להקים את המקום שלו על פתח שהוא למעשה מקום של מעבר לממלכה שלמה, אבל כן הוא תובע בעלות, זה נשמע קצת מוזר. כשדורנן הקים את הפונדק שלו זה היה על כניסה למבוך. אתם רוצים להקים שם ממלכה עכשיו? נכון, ועדיין יש לנו את הזכות העתיקה להיות שם. לי זה נשמע כמו שאתם רוצים לבנות טירה על ביצה, אז אני לא מתכוונת לעצור אתכם. פשוט זה הולך להיות כמה דברים מעניינים, אבל בכל מקרה מה שסיפרתם כן קצת מסדיר לי את הדברים שהיו חסרים. האם, אם לא טועה, כן, אף אחד פה לא ישתף את זה. אני מסתכלת עליכם, האם שמעתם על הצרות שהיה לנו עם הזנתר וזהב אבוד לפני כמה חודשים? אני לא הייתי פה לפני כמה חודשים, אז אני לא יכול להגיד. לא הייתי כאן לפני כמה חודשים. אני חושב שצל סיפר לנו, כי הוא לא יכול לסבוק. האמת כן, יש סבירות גבוהה. האמת גם סביר שקיירו יספר על כמה שהוא טוב וחזק, לא שחר? ולפחות אבריל, שבתור תושבת ווטרדיפ, לפחות שמעה בברודשיטס, היה בלגן עם הזנתרים ברחובות, היה מלחמת כנופיות, היה זהב אבוד, קבוצה של גיבורים מצאה אותו והחזירה אותו לרשות, לעירייה. כן, את זה אנחנו יודעים, אנחנו חיים בבית שלהם. אז אולי מה שאתם לא יודעים זה שהקאסלנדרס גם ידעו על האוצר הזה, והם גם ניסו להשיג אותו בדרכיהם שלהם. כנראה ש... חברים שלכם היו פשוט מהירים יותר והזנתר אגרסיביים יותר והם לא השיגו אותו. אבל זה לא אומר שהם הפסיקו לחפש. למה את לא משמישה אותם? משמישה אותם? כן, את הקאסלנטר. מה זאת אומרת משמישה אותם? שיעשו את זה בשבילך. למה שהם יהיו בעיה? אני לא יודעת כמה את יודעת על ניווט פוליטיקה של בתי הצולה וניהול ערים. ווטרדיפ היא עדיין אחת מהערים הכי גדולות על החוף, אם לא בכל היבשת. ויש פה הרבה כוחות פועלים, צריך לעבוד בעדינות. אז זה שאנחנו הולכים לעשות עירה שקטה סלש ליפול עליהם עם... סלאג'המר, איך זה משפיע על הפוליטיקה השקטה שלך? אם אתם הולכים לעשות את זה, אתם הולכים לעשות הרבה צרות, ואני מאוד אעדיף אם תימנעו מזה, כי זה די יהפוך אתכם לאויבים של העיר. אז אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי להימנע מזה, נכון מידנייט? אבל... אתם כן מדברים פה על לתקוף ולהפעיל קסם רב עוצמה על בית הצולה מאוד ותיק בעיר. כן, מידנייט. אנחנו לא נפעיל קסם רב עוצמה, אבל בית ותיק בעיר, נכון מידנייט? מי שפה נלביד את חן לחיוך כזה. נכון מידנייט? מידנייט מסגלת על... אני לא מבטיחה, אני לא יכולה להבטיח שום דבר, במיוחד לא להפעיל על הבית עצמו. כי הבית יכול להיות עתיק, זה רכוש היסטורי, אני מבינה שהמבנים חשובים בעיר. אבל אנשים מסנים אופן מעל ראש לגמרי, חושבת שמדבר על הבית. זהו, אסבל ככה מצחקקת קלות וככה, לא, אני מדברת על המשפחה, האצולה עצמה, לא הבניין. זה לא מביא לך אישור להרוס את הבניין. אוקיי, אז אסור לי להרוס את המבנה. ולא את האנשים. ותולות האנשים. אבל דברים ישנים, יש שם נטייה להתפרק, להיעלם, לסיים את תקופתם בהיסטוריה גם. זה לא מה... שנייה, אני רוצה לשלוף את זה אחר. תמשיכו לדבר רגע. זה שהוא משהו עתיק, זה לא הופך אותו לנצחי. דברים, יש שם נטייה להשתנות ולהפסיק. כל דבר יש לו סוף. נגיד את זה ככה, אני מאמין, אני גם מאמין מאוד חזק.
שזה יהיה ברנדינג. זה איך, הכל זה עניין של איך זה מוצג. בסופו של דבר. האם זה הופעלה של הרפתקנים חוצפנים על בית עתיק? או האם זה התגלה גזל נורא בבית עתיק של מלכה עולה? מי יודע? נכנסים למסקנות. בזמן שאתם מדברים, היא ככה, סילברהן מסמנת לאחד השומרים שם, והוא מתקרב, ומרכין את הראש, והיא לא חושבת משהו קצר באוזן, והוא פשוט שולף מאיזשהו כיס אחורי, משהו שאתם יכולים להבין שזה כנראה רגיל לעשות, פשוט שולף נייר קלף קטן ומושיט לה, והיא לוקחת את זה ומניחה את זה לשולחן ומגלגל את זה לכיוונכם. אתם מכירים את זה, נכון? מסתכל. זה האוסף חוקים של זה? מישהו הביא לי את זה פעם, לא כל כך הסתכלתי. כן, אלו החוקים של מי מצולות. אנחנו לא, זאת אומרת, זה אולי אחד המסמכים היותר מתקדמים היום מהבחינה הזאת, ואני מבינה שהוא לא מושלם, אבל אלו החוקים כרגע, ואתם עדיין מצופים לציית להם, ומעבר עליהם, גם אם אתם הצוות שנבחר על ידי בלאקסטאף להוביל את הכניסה למבוך, לא יציל אתכם מזה. אני יכולה לשאול משהו? האנשים פה מדוברים על בקרון על פשעים, אבל זה לא אומר שכדי שיהיה פשע שצריכה להיות הוכחה? אתם... מסתכלת על שיר... שקט! אתם די מספרים לי את כל מה שאתם הולכים לעשות, ואני עדיין האדונית הפתוחה של העיר. יש לי קצת חובות. אבל הדף הזה, הוא מידה מסתכלת עליו, מסובבת אותו ומחזירה אותו לסילמה. הוא מאוד נכון גם לאצולה. כן, אז... הוא יכול לבוא לגנוב מתושב שמסתכלת על אברין. הוא לא על הנייר נוביליטי, אבל הוא כן נוביליטי, אז בעצם זה נוביליטי קריימס אגנסט נוביליטי? או, עכשיו את מתחילה ללכת בכיוון נכון. כן, בגדול עם הקטר אצלם, כמו שהחברה הקצת פזיזה שלך אמרה, צריכים הוכחות. אוקיי. אז בגדול, אם הקטר אצלם, מה שאתם נתקלתם בו, זה ככה מסתכלת על אסוול. סוג של עוקץ קטן שתכננו פה. אוקיי. אנחנו הולכים במראת המכתב שיר כתבה, לבקש מהם להחזיר את הדבר הזה, קודם כל, בצורה יפה. אולי יהיה להם את השכל לעשות את זה. במקרה ולא יהיה להם את השכל, אפשר לעשות עוקץ, חקר בעזרת מרגלים. חשבו לי רגע לסיים את ההסבר של מה שאתם פספסתם, זה שאחרי שהכסף מכספת הדרקונים הוחזר לעיר, אז שהקאסלנדרס הבינו שהם לא ישיגו אותו יותר, הם כנראה פעלו כדי להשיג אותו בדרכים אחרות. מה שהתחיל להעיר את תשומת הלב שלנו זה ששמנו לב שהם נזלו את כמעט את כל ההכנסות שלהם, את כל ההחזקות שלהם. מכרו בתים, עסקים, אדמות, דברים כאלו, וזה קרה קצת אחרי שהכסף הוחזר, ונראה שזה הפסיק, וחשבנו שזה אולי קצת מוזר, אבל לא חוקי. ואז התחילו חפצים מסוימים להיעלם. ומכיוון שאני מכירה את אסוול פה, וכזה, את רואים את אסוול כזה. ביקשתי לברר את הנושא איתה, והיא הודתה גם תחת אמצעים מיוחדים שהיא לא אחראית על זה, וכזה, אתם רואים, מסתכלת עליכם. אני לא גונבת בשביל, אני לא עושה את זה בשביל הכסף, זה יותר עניין של ה-thrill of it, the accomplishment.
המוצר עצמו לא ממש מעניין אותי. הצייד. אפשר להגיד זה ככה. התעולה שלנו מאוד מתחברת. כן, אתם יכולים לטייל ולשחק ביחד, אתם תהנו. אז הנחנו שיש פה איזשהו גורם אחר, כי כמה הפתקנים שעברו דיווחו על חרב קסומה שנעלמה, או תיק שנעלם. חלקם, אני חושב שהיה אפילו אחד שאמר שנפלו עליו בסמטה בלילה ולקחו לו, לקחו לו את המגפיים או משהו כזה. אז זה לא נורא הטריד אותנו, זה קורה. לא ממש עניין של העיר. אבל אז התחילו להיעלם פרטים מאוד יקרי ערך, מאוד נדירים, מאוצרות פרטיים. ומכל החקירה שלחנו לברר, ההנחה שלנו הייתה זה שהקסלנדרס לא סיימו. ולכן, ככה, ואתם רואים שגם סילברהן ככה מושיטת היד והקרנה של אשליה מעט של המראה, מה שנראה כמו שרשרת מאוד יפה, עשויה ממה שנראה כמו אבנים יקרות, מחוברות בפנינים, עם משהו שנפרס על, כמעט על כל החזה, עם כל מיני חוטים יוצאים ואבנים תלויות על זה. אם מישהו רוצה לגלגל ארקנה או היסטוריה. אני שואל אותה ישירות לפני ארקנה והיסטוריה. האם יש לזה נטיות הרסניות כמו זימון שדים, מלאכים, יצורים גדולים ומישורים אחרים שצריך להדיג אותנו, או זה חפץ שיש לו יכולות יותר קטנות? מה זה חוץ משרשרת מאוד יפה? רגנר, לרגנר? זה נראה כמו כמו נקלס, אם אפשר גיידנס. זה נראה כמו נקלס אוף פרייר בידס. או שיט. אבל אברוס מזהה שמשהו שם לא בסדר. שזה נראה כמו חיקוי ממש טוב של נקלס אוף פרייר בידס. אברוס כזה מסתכל. זה לא... זה מוזר. מה עשית שבפינה השמאלית התחתונה בצד השמאל? כן, זה אמור... יש סדר לדבר הזה, כדי שזה יעבוד. הרונות עובדות בצורה מסוימת, ומשהו בסדר הפוך ולא נכון. הגרף מגודל K9 ולא K8, מה זה? אני רואה שלפחות מישהו פה מבין על מה הוא נדבר. כן, לא רצינו לתת להם ככה סתם חפץ רב עוצמה. יצרנו חיקוי. ואני מניח שבתור השף אתה מכיר את הלחש Magic Aura? אז החפץ הגיע אליהם בסוף? אז לקחנו את הדבר הזה, שמנו אותו במקום יחסית ידוע, יחסית בולט, שמור אבל לא שמור מדי, כדי לעודד אותם לגנוב אותו, ו... משם נדע, ואז נדע שיש לנו תוכחה שהם עושים את זה. עכשיו, אנחנו יודעים שהם לקחו את החפץ. אנחנו יודעים לאן הוא הלך. אסבל פה, התפקידה היה לעקוב אחריו ולוודא שזה באמת מגיע למקום הנכון. עכשיו, אנחנו צריכים, חפץ יש לנו את הכיוון, ובמונחים מודרניים זה הסוג של, עכשיו יש לנו probable cause. אז מה שאנחנו צריכים זה לתפוס אותם עם הידיים בקלחת. לתפוס אותם בזמן המעשה. ואני גם אשמח לדעת למה. הם מספקים רק ציוד קסום או דברים נוספים? לא, גם כמה... כמו טקנולוגיות ודברים כאלה. כן, גם כמה דברים יקרי ערך אחרים נעלמו. אבל הנחנו שדבר כזה ימשוך תשומת לב שלהם הכי הרבה. ואנחנו צריכים, באמת אתם רואים את סילברהן מקמת את הגבות. הקסלנטרס הם בין המשפחות העתיקות והעשירות ביותר בממצולות. כן, 500 אלף דרקונים זה הרבה כסף, אבל זה לא משהו ש... זאת אומרת, הם חיים טוב בכל מקרה, הם מצב טוב. השאלה היא למה הם צריכים... למה הם צריכים כל כך הרבה כסף נזיל? זאת השאלה שמעניינת אותי. מה הם מתכנים לעשות עם זה?
תגידי, נראה לך שבמסיבה שלהם הם רוצים אולי להעלים מכל האצילים ואנשים החשובים שהגיעו דברים? אולי אפשר גם לתפוס אותם לדברים כאלה? להכניס כמה אנשים בעלי הבחנה דקה? זאת אפשרות. יד. יותר נראה לי שהם התחילו לצייד קבוצת הרפתקנים משל עצמם בדברים קטנים, ולאט לאט גנבו עם הרפתקנים שהם ציידו דברים יותר ויותר עיקרים. לטובת מה? ונזיל יכול לממן הרפתקנים? האמת היא שאם הייתי עושה את בזמן המסיבה, הייתי שודד את הבית של האצילים. לא הייתי שודד את האצילים עצמם, הייתי שודד את הבית שלהם. גם כשהאצילים לא בבית, עדיין השומרים שלהם נשארים, זה לא יהיה כזה פשוט. נכון, אבל... יש להם איקס שומרים, חלק הולכים ללוות אותם, חלק נשארים בבית. אברוס, אצלי בבית יש להקות של כלבי ציד, הם לא יפרצו לבית שלי, למרות שאני לא שם כבר הרבה זמן. כן, אבל גם אתכם לדבר על זה, טוב, כן צריכו צבא קטן כדי לעשות את זה, אבל... אבל שוב, למה הם צריכים את הכסף? זה צבא בשביל צבא? לא, אתה מממן... צבא עולה... אם מסתכלת על... סילרן, I don't know. אבל הרפתקנים... אתה רוצה שנתחיל לעשות את החישובים, זה. הרפתקנים עולים כסף. אם אתה רוצה להרכיב כוח של הרפתקנים והרפתקנים... עם יכולות גבוהות, אתה צריך לממן אותם. כן, אבל הרפתקנים בדרך כלל, וכן מסתכלת עליכם, בדרך כלל מקבלים את התמורה שלהם בהרצאות שהם עושים, לא? בדיוק, בגלל זה אתה צריך לגנוב אותם. שהם ימשיכו להחזיק את ההרפתקנים האלה אחרי שהם סיימו לסגור את החובות. הרבה ניסו לסחור אותנו בטענה שאנחנו ניקח את מה שנמצא, אבל זה לא כל כך פועל ככה תמיד. כן, כי אם הטענה לקחת את מה שנמצא, אנשים בדרך כלל יכולים להגיד, טוב, אני יכול פשוט ללכת ולקחת את זה, בשביל מה אני צריך. אתם חושבים שאולי מדובר בניסיון למהפכה צבאית על מי מצולות? זה יהיה מאוד מטומטם, כי בלק סטאף ופסלים גדולים. אנחנו משתדלים לא להשתמש בפסלים המהלכים, אלא אם כן זה למקרה חירום, גם התהליך הפעלה שלהם... תהליך הפעלה שלהם מסובך ועתיק. לא אמרתם שיש פה כמה דרקונים שהם חברים של העיר? לקזף אמרה משהו דומה. לא, יש אתם לא מכירים את ה... כן, אבל יש על כמה שיכולים להיכנס, לא? לא. יש דרקון ברונזה בקרקעית. הוא לא בתוך העיר. והדרקון הזה ב... כן, אורינקס עשה איתנו הסכם... זה מורכב, עוד דרקון היחידי שמותר לו לשהות בתוך פעמים מצולות. רגע, למה הגענו למסקנה שהם רוצים כסף נזיל? אנחנו יודעים שהם לקחו את הכתר עצמו... הכתר שווה הרבה, זה... במשך תקופה הם מכרו הרבה נכסים שלהם כדי שהם נהיו נזילים, כדי שיהיה להם כסף נזיל. עכשיו השאלה היא, למה הם צריכים כסף נזיל? או, יכול להיות שהם לא צריכים אולי כסף נזיל והם צריכים את הכתר עצמו מסיבה מסוימת? מהפכה זה להיות מטומטם. הכתר היה פחות הדבר האחרון שהם לקחו. שאתם יודעים עליו. מהפכה זה להיות מטומטם... איך אומרים את המילה הזו? מידנייט, איך אומרים את המילה הזו? קליקה אולי. אולי הם רוצים ליצור קליקה בעיר חזקה? יש. ממה שאני הספקתי לטייל בעיר, וטכניקלי מידנייט עשתה את זה, יש פה מגדל קוסמים, יש פה איזה בן אדם מאוד מוזר על ההר, שלא הבנתי ממה הוא רוצה לדבר איתנו, יש פה... אם מצביע על סילברהנד. מדברת על הלם. אה? את מדברת על הלם. אין לי מושג איך קוראים לה, הוא ישב, נחתתי לידו, הוא מלמל משהו, הבנתי שאני לא מבין מה הוא רוצה, והלכתי. בכל מקרה הוא מבין. כן, מוזר. אוקיי. יש פה יותר מדי כוחות מפוצלים, שיש להם רצון לשמור על הסטטוס קוו, כמו שהוא. בלי, ואז היא מסתכלת על אברוס ושיר ומחזירה כאילו, יש את הכוחות של האבן ושושו בלי לערב כוחות חיצוניים לנסות לכבוש את העיר הזאת זה כאב ראש? אז אולי לא נסים לכבוש את העיר הזאת כן, אני חייב כוח חיצוני ואנחנו לא רוצים לעשות שום דבר לעיר הזו, זה עיר גדולה מדי
רגע אחד. אם אתם יודעים איפה הדברים שנמצאו, למה לא פשוט למצוא ו... להביא את המשטרה? כי מה שיש לנו כרגע זה קצה חוט. זה טריק שאני עשיתי עם אזבל כדי לנסות להבין מה קורה בעיר, ו... אנחנו צריכים יותר מזה בשביל להאשים אותם, ופשוט... גם אם נגיד, גם נשלח קבוצה של משמר לשם בטענה שאנחנו יודעים את זה, זה די מילה שלנו נגדם, הם יכולים להכחיש את זה בקלות, ואז אנחנו נהיה בקרבות אצולה. הם צריכים, כמו שהאדונים אמרו לי בבית, הם צריכים הוכחה ממשית. משהו שאי אפשר לומר שזה לא נכון, ואז אין להם מה לעשות נגד זה. זה לא מספיק בשביל צו חיפוש באזור? לא. או שהאזור לא נמצא... צו חיפוש לא יעזור. הם שייכים להם? הם בסקט? יש, וככה, היא מסתכלת מסביב. בנת גלגל פרסוויישן. רגע... אבל... אברוז, אתה לא חלק מהכוח חיצוני בעיר שאני חלק ממנו, אתה פרילנסר. פרסוויישן. פרסוויישן. אני כאילו הצטרפתי לכם בשביל המטרה. כן, אבל אתה פרילנסר בגדול, אתה לא חייב אותנו. היא נותנת חיוך קטן ואומרת... אני לא יכולה לגלות מהאדונים המוסווים, אני גם לא, אני יודעת בוודאות רק חלק מהם, זה חלק מה... איך שממצואה מתנהלת בצורה תקינה. אוקיי, אז מה שאת רוצה בעצם שיקרה זה שבמסיבה שלהם אנחנו ניכנס, נרחח להם את המקום, זה מאוד ציורי, בעיקר למידנייט, אין לי אף כמו שלך. ואם נמצא משהו בעצם נודיע לך ואת תוכלי לסיים את הפעולה. זה בעיקרון מה שרציתי לשלוח את אזבל לעשות. היא מוכשרת בכל הצדדים של העסק הזה, אבל אם אתם יכולים להיכנס שם גם כגיבוי, זה יכול לעזור. אנחנו יכולים לעשות הרבה רעש ובלגן, ואז היא תוכל להיכנס ל... גם רעש כבלגן, אנחנו... בוא נגיד את זה ככה. אני כישב ועוד חלק מהדמויות פה מאוד טובים בליצור הסחות, לדאוג שדברים יזוזו בצורה מסוימת. זה מאוד פשוט, אם אתם לא מצליחים לשכנע מישהו במילים, מתעסקים לו בתוך הראש. זה אנחנו נשאר כאופציה שנייה. שריפה ברוחות, איך זה קשתיים? אני מעדיפה שתשמרו את הדברים האלו למקרי חירום. בתור בת למשפחת רוזנר, אבל יש הזמנה למסיבה. בשבילכם, כנראה נצטרך למשוך כמה חוטים. למרות שככה מסתכלת על, על, על אבריל. אם, אם שבט מלרקין קיים בעיר, אני חושב שאולי את גם, גם יכולה למשוך כמה חוטים. עדיין לא מבש כשבט, בגלל זה פנינו אליי. לא, באופן. באופן כללי, כל שבט מלרקין בעיר נמצא בחדר הזה. לא, למה? המשפחה שלה. לא, נכון, יש לה... יש לה הורים ואחים. יש לה אחים, יש לה אחיות, יש לה הורים, יש לה שבט כי גמד. יש לה משפחה בעיר, היא לא כזאת גדולה, היא לא שבט ענקי, אבל יש לה משפחה, וזהו, ומה שאני חשבתי, הסיבה שאבריל פה והם לא, זה כי... הם די ויתרו על, על לנסות להחזיר את השבט לגדולתו, וכשאבריל שמע את הסיפורים זה Hell no, we're doing this! עכשיו, מי די מצביע עליו? הוא טכניקלי שגריר, שאף אחד לא יודע שהוא פה. לא זאת אומרת טכנית, הוא שגריר מבטלהמר, זה לא טכנית, זה באמת התפקיד שלו. והיא צריכה פשוט להגיד מי. בפרסום בעיתונות, ואני מאמינה שהזמנה תגיע אליה לבד. יפ. אבל אני לא חושבת שאת אמורה לגור איפה שאת גרה כרגע. אם זה. שאני לא אמורה לגור? אין לי כרגע כסף ללכת לבנות את הארמון שלי בשביל לגור בו, אבל...
יש הורמון אחר שאנחנו יכולים להשאיל בינתיים. עם כל הכבוד, עם כל הכבוד, שגריר ככה סתם לא יכול להיכנס למסיבה הזאת, המסיבה הזאת היא לבתי הצולה בלבד. פלוס וואן שלה כן יכול. הוא לא יכול להיכנס בתור פלוס וואן. אנחנו עדיין נצטרך לארגן עוד כמה דברים. אז כל השאר יכול להיכנס? השאלה שלי היא בעיקר, האם אתם מסוגלים להיכנס לשם בעדינות, לסייר בלי שישימו לב יותר מדי, ולמצוא כמה דברים שיוכלו באמת להפליל אותם בכל זה. בעיקר למצוא את הדברים שנעלמו, את הדברים החסרים. ואני אספר כאן לדעת, מה הם, מה המטרה שלהם, מה הם מנסים להשיג. אני כבר הייתי בשטח שלהם, טיילתי קצת. מסתבר שאין להם שום דבר נגד חתולי רחוב מטיילים, או יונים. אפשר לעבוד על זה. מקסימום, אם נפוצת חדר ריק, אני יכולה פשוט לשגר את כולנו לבפנים ונתחיל ללכת מבפנים, ואז יחשבו שיש לנו זמן. את יכולה לשגר, אנחנו טובים, אנחנו כסיירים של המבוך, יודעים להיות מאוד שקטים שאנחנו צריכים. רק תיזהרו אם אתם עושים את זה. אבל כמובן, רגנר, אתה תצטרך להיות זהיר במיוחד עם הלבוש שלך. תיזהרו אם אתם עושים את זה, כי אנחנו כן שמנו לב ש... כנראה בגלל כמות אוצר שמחזיקים עכשיו אצלם, השמירה שלהם גדלה, וסביר נראה שבמהלך המסיבה יהיו אפילו יותר. זה בסדר, השריון שלי הוא שריון של אשת דת שקיבלתי מאחת מהכהנת מאוד מאוד חזקה של מלכת האורבים, אז זה חפץ סקסי, זה בסדר. השאלה היא האם היא תהיה להם בהם כלי נשק. אני מתכוון, תיזהרו את הם בבוחרים לטלפרט פנימה. זה בסדר, וידנאי תוודא שהחדר ריק, היא חתולה יכולה להיכנס. אני תוודא שהחדר ריק לפני שאני פותח פוטבול הול ואתם יוצאים ישר משתם. אבל זה פחות כיף, בלי להשתגר, טוב, נו. הם יצא שלך. עדיף שהיא תפתח. הם יצא. מידנאי מסתכלת על סילברהן וגם, אני מבטיחה לנסות לא להרוס שום מבנה היסטורי. זהו, וגם לא לפגוע בבית האצולה כמה שאפשר. אוקיי, כמה ש... אני מבטיחה לא לפגוע בבית הצולה כמה שאפשר. וככה, אז הסרטורים חושבת, את משנה צורה, ויש לכם בור בין-ממדי, זה יכול לעבוד. בקרוב, אני גם עובד בקרוב, ואני אוכל, הייתי יכול לפתוח מה שער, שאני יכול להתחבא בו מקסימום, אבל... מידנאי, כמה קילו מהאוצר שלהם את יכולה להרים לבד? כמה גדול? הוא לא לפי חוקי הכסף. אוקיי, מה הקרינג קפסיטי של ארת אלמנטל ו... אני צריכה לשים את כולו בתוך משהו שאני יכולה להרים, ואז הוא נספג. לא, לא. גם להגיד, התיק שלי כמעט ריק, יש פה בעיקר נייר. הרבה נייר, אבל נייר. מה שמידנאי צריכה לעשות זה להפוך לברונטוזאור, להקיף את כל הדברים עם הזנב, ואז להפוך לזבוב. ואז טכנית היא סחבה את הכל, ועכשיו היא עפה עם הכל. I don't think it works like that. אנחנו רוצים הוכחה שזה אצלם, לא שזה אצלנו. אז אנחנו לא ניקח... אם אנחנו לוקחים את זה, אז ההוכחה אצלנו. רגע, אם... רגע, אברוס, אתה יכול לשלוח מסר היום? או ביום שזה יהיה? יופי, אז נגיע למטה. נמצא את המקום, אני אשתגר בדיוק 100 פיט למעלה, אתה תשלח את המסר, אני אחכה שיגיעו מישהו להוכחה ואני אשגר אותו איתי חזרה למטה. שוב, אם הם מנסים לאסוף כסף לאיזושהי מטרה תקנית ולגיטימית, אז אין סיבה לעצור אותם, אבל הם עדיין לקחו דברים שייכים לאנשים אחרים ולכן נשמח לקבל אותם בחזרה. אם הם עושים את הכסף למשהו נבזה, אז... נצטרך לעצור אותם. לא. טוב, אנחנו מוצאים את החפצים אצלם, אבל הם פשוט התכוונו לשמור אותם את זה. כנראה, אם תמצאו באמת סיבה טובה, אם תמצאו את באמת כל ההוכחות, ותצטרכו לצאת משם, וזה ידרוש אלימות, אני כנראה אוכל לתת לכם קצת גיבוי, אבל... לא, אנחנו יכולים להיות מאוד לא אלימים שאנחנו צריכים. אבל אם אתם יכולים
לחשוף אותם, זה יהיה עוד יותר טוב. זאת אומרת, יהיו הרבה אצילים במסיבה הזאת. יהיו אנשים שמנהלים את העיר, יהיו במסיבה הזאת. אז לחשוף את הקסם הזאת בפניהם, זה כנראה יהיה הפרסום הכי טוב, ההגנה הכי טובה שלכם. אני יודעת, אבל אני גם נאלצת להגיד שברגע שאתם שמים לאכול, אני מכחישה כל קשר לנושא הזה. אתם פועלים באופן פרטי. רגע, אבל בגדול הם כן גנבו, הם כן שרדו קברים כשהם לקחו את הכתר. הכתר היה בגדול שייך למלך מלרקין באזור של קבורה, והוא הקפיע אצלם. יש לנו פשע שהם עשו. מעבר לזה, הכתר הזה הוא רכוש של האומה הגמדית בעל חשיבות היסטורית. הפשע של הגניבה זה פשע חמור שיכולים להיות לו משמעויות רבות משקל גם כלפי כל שאר האומה הגמדית. זה עניין הרבה יותר פוליטי ומסובך ממה שאתם עושים. זה לא סתם איזשהו חפץ פשוט מהרחוב שנלקח. ושוב, צריך להוכיח שזה אצלם. שהם לקחו את זה ועשו את זה ביודעין ובן זדון. לא, זה מה שאת צריכה להוכיח. מה שהוא צריך לעשות זה ללכת לשבט שלו ולהעביר את המידע. המעמדות שם שונים. מה שאת צריכה להוכיח לעיר שלך ומה שהוא צריך להוכיח לעיר שלו. אז אתם רוצים, שלו. אתם רוצים לנסות לגרום לסכסוך פוליטי בין שתי אומות במקום לנסות לפתור אותה? לא, הוא מזהיר שזה יכול להיות בעיה. אנחנו רוצים לפתור אותה, אנחנו רוצים להחזיר את הכתר. אני לא חושב שאנחנו צריכים ללכת, כרגע אני לא חושב שאנחנו צריכים ללכת לפנות. אני רק באתי... אנחנו לא צריכים כרגע לפנות לאומה הגמדית, אנחנו רוצים בשאיפה לסיים את זה בבית, כי חבל להערב, זה יהיה הרבה פוליטיקה. כן, בכל מקרה... אני חושב מה לעשות, יכול להיות שזה אפילו לא יגיע לכדי כך. בכל מקרה, אני ואברוס שייכים בכלל לגוף שונה לגמרי, ואני בתור סוכנת של ברכת האורבים מבטיחה לך שלא ייפגעו נשמותם. אני לא יודעת כמה זה גורם להרגיש יותר טוב. אנחנו, זה בסדר, יש לי אחריות להעביר נשמות בהמשך, אז זה בסדר. תראה, הכל יהיה בסדר, אוקיי? אל תדאגי, אנחנו מבינים מה התניחה מאיתנו, ואנחנו, את תראי שחוץ מהעובדה שהם יהיו אשמים וכל העיר תדע על זה, לא יהיה מקרה אחד של אלימות שדווח לך. אוקיי. אנחנו מאוד טובים בלשכנע ולדאוג שדברים להיכנס ולצאת ממקומות. הנקודה היא, אבל ברגע שנצליח להוכיח את זה, אנחנו מצפים לתמיכה של כל המוסדות הרשמיים בגינוי, בהחזרת הכתר ובהאשמת כדין של האשמים. זהו, איך שאני חושבת על זה, אם אתם פשוט תמצאו את הכספת שלהם, תגידו, היי, הנה הכתר שהם גנבו, אז אתם, רק אתם שם עושים את זה, אתם תתעשו כגנבים. מה שעדיף אם תוכלו זה להראות לעוד עדים חוץ מכם שמצאתם את זה במקום מפליל. זה בסדר, אל תדאגי. יש שם כאילו צעירים במסיבה, נכון? צעירים? צעירים. צעירים, אנשים צעירים. מתחת לגיל, כאילו אם זה אלפי מתחת לגיל 100, אם זה... יומן, מה הגיל של יומן שהם צעירים? 20? לאן את חותרתם זה שיר? מאוד קל לשכנע כמה לבוא איתך רגע לצד ואז, היי תראו, מה זה הכספת הזו? אני מניחה שמשפחות אצולה גם יבואו עם הילדים, זאת אומרת זה עדיין ארוחה מאוד גרנדיוזית, מסיבה גדולה. לא בני 5. שיר, אני לא חושב שאנשים פשוט ילכו ויגידו, היי, מה זה הכספת הזאת, ואז בואו נפתח אותה. אני לא חושב שזה יעבוד בצורה. ילדים עושים הרבה שטויות, אני מסכים איתה. ילדים עושים שטויות. הם לא הבינו על מה אני מדברת. כאילו האתגר של לנסות להיכנס לכספת. כאילו, גם אם אין להם כוונה באמת לגנוב. ילד לאצולה. אתה לא מכיר את הילדים העשירים האלה. יש להם חשבונות ב... קסם גרם.
כספות זה דבר שדי קשה לפתוח במיוחד לילדים, אני לא מאמין שילד פשוט יוכל לפתוח כספת. זה בסדר, אנחנו נכריח את האבורוס ללמוד את הלחש שפותח דלתות לפני ושיעטיל הדלת לפני ואז הדלת פשוט יפתח כשנגיע לידה. זו לא הבעיה. האמת היא שאני מעדיף שצא לפתח ולא אני, אבל כי הקסם שלי עושה המון רעש. זה לא בעיה, אני יכול לפתוח, יש לי, אני כבר יכול לחשוב על כמה דרכים. רגע, יש לי... אז החלטנו... רגע, אני הייתי באמצע משפט. אני רק אומר, אני יכול לחשוב על כמה דרכים לפתוח את הכסף, זה לא בעיה, הבעיה היא פשוט שילדים, לא, אף אחד אני לא חושב יאמין לילדים שפשוט הלכו ופתחו כספת. כי אני לא דיברתי על ילדים. אם אנחנו בני אדם, מדברים על אזור 18, 16, 20. לא בני 5. מי שמשכנעים אותם לבוא לחדר צדדי, ואז פתאום, איי, זו כספת עם מלא דברים גנובים. והכספת פתוחה. חייבים לך לספר למישהו. והכספת פשוט פתוחה. כן. כן. העניין הוא להביא את ה... אני זוכר שראית אותך פותח כספת. אני לא פתחתי באמת שום כספת, היה איזה שהיא דלת. זה היה... המבנה עצמו היה כספת. דלת ונעולה בזה. אני די מגדיר את זה כספת, אבל בסדר. אם כבר אני... אם אתה מגדיר את הכספת, אז כבר יצרתי לה דלת. כן, אבל... נכון. את הכספת. נכון, מידע התפתחה את הכספת בכוח. אם הצלחת ליצור דלת מזה שהתחת מתכת או מה שאתה לא עושה עם הכסף, למה שלא תוכל להתיך את הדלת של הכספת? כמו שאני אומר, כמו שאמרתי, אני יכול לעשות את זה. זה לא, הפתיחה של הכספת זה לא בעיה. הבעיה היא הסיפור של להגיד לאנשים, טוב, אז הלכנו במקרה לצד, מצאנו במקרה כספת שהייתה פתוחה ובמקרה היו שם דברים גנובים. צריך לחשוב על משהו אולי קצת יותר טוב, זה מה שאני אומר. הדבר הכי טוב שאני יכול להגיד זה, אם הם יהיו מוכנים עם איש חוק כלשהו שיהיה קרוב ואנחנו נקרא לו שיוכל לבוא לראות? איש חוק שלא מטעם המשפחה? נכון, נכון. תגידו, יש סיכוי שיוזמנו יוזמנו כמה אנשים בכירים במשמר למסיבה שנוכל לומר להם, היי, מצאנו פה משהו במקרה, אתה רוצה לבוא להסתכל? תוכלי לסדר את זה? הקצינים הבכירים של המשמר ושל ושל המגן הם מצילים. אז אתם יכולים לתת לנו שלמות של מי יהיה שם שנוכל לקרוא לו שיבוא לראות? אני ערן אומר, I need to look into that. אתה יכול גם להציע, אתה יודע. ברור שאדם X, Y ו-Z. כן, אז... הבעיה היא כזאת. אנחנו צריכים... לשכנע אותם שיש לנו סיבה, קודם כל בעיה שנביא אותם לכספת, שיש לנו סיבה לפתוח את הכספת. עכשיו, אני חושב על כמה דרכים שאפשר לעשות את זה, אפשר... אם אני אכין למשל את הקסם locate object, ואז אני אוכל להגיד שאני טלתי ואני מרגיש שהחפץ נמצא שם, ונדע בוודאות שהחפץ נמצא שם, אז נוכל בעצם להגיד שיש... אני מניח שהוא נמצא בתוך משהו מאופרת, נושם את זה. לכן אם נוציא את זה מהעופרת או משהו כזה, תוכל באמת להשתמש בתירוץ הזה. אז אתה רוצה קודם כל שנגיע לשם, נפתח את הכספת, נוציא את החפץ מה... לא בכך נוציא את זה בכספת, יכול להיות שבתוך הכספת זה נמצא בתוך עופרת. אני לא יודע אם כל הכספת היא עופרת. כן, הכוונה שלי הייתה, אתה רוצה להיכנס לכספת, לפתוח את הקופסה מהעופרת, להוציא את זה, לסגור בכלל. You are... Overcomplicating the story, אוקיי? שנייה, אנחנו צריכים להיכנס לשם. בוא נפתור את זה, אחר כך נשבר את הראש. בסדר, אבל בוא נחשוב על זה. ואל תשכח. תראי, איך אנחנו אומרים להם, תראו, הנה מצאנו את החפצים האלה שלא אמורים להיות פה, כי זה שלנו. אתם רוצים להשאיר לי לשכנע אנשים לבוא? לפני זה, רגע. בוא נשלח את המכתב, אוקיי? בוא נשלח את המכתב. אם החפצים באופן מסתורי מופיעים אצל הצורף שוב, הסיכוי הוא אפסי. זה כבר אחר כי שלחת להם את המכתב והחפצים הופיעו בחזרה. זה מספיק מפליא. כן, הבעיה היא לא רק הלקיחה של החפצים, הבעיה היא להבין את הסיבה. מה שאומר שאנחנו גם צריכים לפרפר במסמכים. עם כל הכבוד, הסיבה... עם כל הכבוד, אברוס, הסיבה פחות מעניינת אותי, ואני מאמין... אני מבין שזה מעניין, אבל... אנחנו רוצים את הכתר.
אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, אבל אני מאמין ש... אבל אתם לא רוצים גם... נגיד ככה, אנחנו נהיה דמוי... אנחנו דמוי... אם... אוקיי, אני אגיד את זה בצורה זה. אנחנו דמויות שחוזרות ונכנסות למבוא חמון. מי... אנחנו... יש לנו שמירה על הבית, אבל... אני מעדיף שכמה שפחות אנשים שצדים דברים כאלה יסתובבו. פחות בינתיים. ובנוסף, אל תשכח... אני גם פחות מעדיף. אל תשכח שאתם רוצים יחסים טובים עם הגבירה פה. כמובן, וכן, וברור שאנחנו רוצים את הטובתה וזה של... כשאומרת אתם, היא מצביעה ממש על אבריל ורגנר. אתם רוצים יחסית היום הגבירה פה. שקנונית לסקול יש the staff of mage, יושב על הכוננית ספרים למעלה. אף אחד לא יודע את זה, אף אחד לא מזהה את החפץ. כאילו, הבית שלנו זה מטרה נהדרת, עם ה-70 אלף גולד. בלי שאני אומר, אני אומר את זה כדמות. 70 אלף גולד שיושב שם. הוא תכף יושב בבנק, אבל כן. כן. בסדר, יושב בבנק, ועוד כל מיני חפצים קסומים וארכיונים וכאילו ספרים של אברוס עם כל מיני קסמים. זה חרא ששווה כסף. זה שווה מלא. כן. So, אנחנו לא רוצים שזה יהיה כל כך פשוט. ואנחנו לא רוצים שהם יהיו שם, ויכנסו. אוקיי, מיטל לוקחת את המכתב ששיר כתבה וחותמת Midnight Madgot. או מידנייט של מדגות, מקפלת אותו וחותמת, עם חותמת שעבר, מגלגלת אותו לגלין וחותמת שעבר. טוב, באמת אנחנו הולכים על המכתב, בסדר. מכתב עם מדגות, איזה יופי. מידנייט, חשבתי שיש לכם דרך להיכנס, פשוט דרך הפורטובל הול הזה שלכם. אבל אתם, אם מסתכלת על הגמלים, תנסו לארגן לעצמכם כניסה, לשניכם. נכון, אני ושיר נוכל להיכנס. דרך פורטבול הול בעזרת חולדה. כי במקום כזה יש ביוב. אם ניכנס בדרך עם הזמנה לא נוכל לקחת איתנו את כלי הנשק שלנו. אצלנו, אל תדאגי. אנחנו נחזיק את הנשקים שלכם. זה יכול להיות, זה באמת זה יכול להיות בתיק של אברוס, פשוט יעביר לכם את התיק שלו עם הנשקים אחר כך. נכון, אני יכול להעביר לכם את התיק, הם יראו את זה כתיק ריק. כן, ו... אוי, מה אני עושה עם הסכינים שלי? כאילו, אני לא יכול להיות רחוקה מהם. זה... את איתנו. בסדר, זה... את איתנו נכנסת עם החולדה, רגנור ואבריל נכנסים. אני אקנה כמה סרטים יפים, ואנחנו בעצם נעביר, הם ידעו שהם יהיו, הם ידאגו להסחות אם צריך, או לא יודע, אני מאמין בהם. אתה צודק, אני אבקש רק מרגנר עזרה להוסיף קישוקים טקסיים לנדן, שזה יראה משהו טקסי. יש לך התנגדות למכתב? אני לא חושבת שזה יעבוד. יופי, מידנט מדלגת לכיוון הגדר של המרפסת, עושה פיצת חמור ונעלמת בצורת ציפור משם. אתה רואה כזה יונה עם המכתב. ציטה ינשוף עם המכתב, היא הרי פוטרי, אבל כן. חמוד. טוב. בסדר. אוי, אבל אני לא יכולה ללכת עם כל המגנים שלי, זה לא נראה מכובד. אנחנו יכולים פשוט לדאוג שלא תראי כמו עצמך. זה בסדר, אני יכול לשמור רק את המגן הזה שהוא החשוב, שהוא מלא בסמלים קדושים. יכולה לשים אותו על הגב? כן. ודבר, אני פשוט לא... כן, אם זה לא היה ברור, אז לא ייתנו לכם להיכנס עם כלי נשק או שריון ברור לתוך המסיבה? בסדר, אנחנו לא נתמודד. שום דבר ברור. אנחנו נתמודד. ואם אין שם מורחים חשובים שמגיעים עם שומרי ראש? שום שריון. האם אין שם מורחים חשובים שמגיעים עם שומרי ראש? כנראה, הם משאירים אותם בחוץ.
כדי לא... איזה... כן. טוב, בסדר. דקטורים שלי הם לא יכולים לקחת. עשיתי משהו מאוד מאוד חשוב כרגע, עכשיו. פוליט כן, אבל אם אין לך את הסמל הקסום שלך, אתה לא יכול לעשות קסמים. לא? כן. הוא חייב את הסמל הקסום. לא, זה תלוי, יכול להשתמש בקומפוננט פאוץ'. לשיר יש שניים. עכשיו תהיה משהו מאוד מאוד חשוב, בזמן שמידנט מביא את המכתב לזה, איך אתם גוררים את הקרקרה של הפינס הביתה? אולי נעשה רגע סיכום של מידנט, מה היא עושה, לאן היא הולכת, איך וכמה ולמה. אוקיי, כסיכום, אבריל ורגנור נכנסים כאורחים. שנייה, קודם מידנט, שעכשיו... מידנייט לקחה את המכתב, זרקה אותו לאוויר, קפצה מעל הגדר, הפכה לינשוף, תפסה את הגליל ועפה לכיוון האחוזה. היא תגיע לאחד השומרים ותיתן לה את המכתב, כאילו. אז אני אתאר לעצמי שאנחנו רואים את ככה וטסה לכיוון האחוזה, אנחנו רואים את האחוזה, המבנה המוכר כבר נכנס לתוך into view, ואז עושים מין כזה זום לברג' מהיר כזה לתוך השומרים, ורואים ככה שני אומרים שם, ואחד מהם ככה, מה זה? ואז רואים הנקודות בת שלו תנשמת כזה, תקחה כזה, והיא נוחתת לו על המגן כזה וכזה, והוא ופשוט מכתב נופל וינשוף הולך. גליל חתום, הוא קשור בסרט וחתום עם שווה. שיר כתבה אותו בכתב היפה שלה. אוקיי. טקסט שלחתי פה ב-out of character, אתה רוצה לשלוח אותו גם פה? כן, שים אותו בצ'אט. רק צריך לזכור שכתוב midnight of בנוסף. אם הבוס שלי הוא פאקינג וילן מוכר, אז בוא נשתמש בזה. כתבתי את השם שלו כמו שזה נראה לי. באמת מעניין, למה צריך כל כך הרבה כסף מזומן? כסף מזומן לרוב הוא מממן צבא. כן, הוא עסקאות בשוק השחור או שהם התמכרו לסמים. יכול להיות שזה מהלך אדיר של הברחת ומכירת סמים בעיר. יש בעיית סמים רצינית בעיר? אולי עוד מעט תהיה. עקרונית בדינדי השקיעו הרבה מאמצים לא להכניס סמים לתוך הקמפיינים או הספרי חוקים בשום צורה שהיא. יותר מזה, הם הוציאו את החומרים האלה החוצה שהיו בשלוש וחצי בכוונה שלא יהיה בתוך המשחק. אחר כך את השחקנים שלך מגיעים למסיבה מסוממים ורואים דברים מאסטריאל סי. כן. לא הזכיר לקריטיקל רול בכלל. לא. או סוחרים, הסוחר חנות אלכימיה. יש לו אקסטרה ספיישל סטאפ. טוב, אז עוד כמה ימים המסיבה? את באיזה תאריך אמורת את המסיבה הרן? היא בראשון לפליים רול. זה הוספתי את זה. זה פשוט החודש הבא, זה למה אני לא רואה את זה. כן. אבריל, מידה תתחיל לחזור, כי היא יודעת שהם תקועים על העגלה למטה. יאללה. אברו, זה הזמן ללמוד את הלך השנוק אם אין לך. אז כשאתם יוצאים? כן, נראה לי. אז אתם יוצאים שם. תודה רבה לכם. אגב, לפני שרגנר יוצא, הוא אומר... כן. זה לא סילברהנד, נכון? זה סילבר... זה שם מהסילברהנדים, כן. קוראים לה לירל סילברהנד. לירל סילברהנד, אוקיי. אז הוא כן אומר, אחרי שנטפל בעניין הקטע, אני כן חושב שנצטרך להמשיך לדון בעניין הפורטל והמעבר בעצם לממלכת הגמדים, זה משהו שיהיה צריך להסדיר אותו. טוב. מעולה. אז הוא כאן תקידה ויוצאים שם. ואתם הולכים, עזבת ככה, נחפת אתכם לשלום.
see you at the party. Don't get dead. נהיה, נהיה. אסוול, את אמרת שאנחנו משעמם מקודם, נכון? רוצה לראות משהו פחות משעמם? לא חושב שהשתמשה מילה משעמם באיזשהו שלב. בסדר, שאמרה שעלינו שלא, שאמרו שיגורים ושזה לא מה שהיא ציפתה. אה, כן, היא ציפתה למשהו יותר מעניין. כן, את רוצה לראות משהו יותר מעניין? תמיד? כן. תני לחיצת יד. דירה סילברנד, אפשר להשתגר כאן, נכון? במיוחד עכשיו באזור המסוים הזה, כן. למה? לשם אפשר? לאן? היא מצביעה למעלה. בעוד תורים איזה מנת מסתכלת למעלה, בעוד שאני מומחית לעבודה גבוהה, זה אולי קצת גבוה מדי? לא, זה בסדר. די משהו דור 500 פיט למעלה, אומרת לה, אמרתי לך בסל שתיהן פדרפול, ושירו מכוון את עצמה להכיר קרה בזמן שהיא נופלת. ביי. כשאת משתגרת למעלה אז היא כזה וואה, ואז כששתכן נפלות, אז כזה, תורים, היא פשוט אחת עדיין מנסה להשיג ייצוא בזמן שהדי הסימה שלה מתנפחת. וכזה, ואיכשהו נוחלת חזרה. ואולי, אולי דבר אחרון ששיר שמעת לפני שהיא יורדת מתחת לגובה החומה זה את סילברן אומרת, שרוס. היית צריכה לראות מה אנחנו עושים בדנג'ן. שאומרת שוב, שאומרת לה, נכון. יאללה. כמה מידנייט יודעת על הסילבר סיסטרס? מידנייט נמשך שלא יותר מדי. אוקיי. אני חושב שאולי אפילו לרמה של מדגוט יודע לא להתעסק איתם. מדגוט הוא קוקו, אבל הוא לא מפגר. זאת אומרת, מדגוט... אתם יודעים שמדגוס עוקב אחרי קוסמים, ואתם יודעים שהוא עושה את זה למטרות נבזיות, אבל הוא יודע למשל לא להתעסק עם סילברהנד, עם אלמינסטר, עם בלאקסטאף, עם כל החברה האלו. אובלינסטייגי. כן, אצל מדגוף יש לו רשימה, do not approach, do not approach, do not approach, ליד כל אחד מהשמות שלהם. אני חושב שאם תרגשים אליו, עושים כזה פלשבק ככה לפני 100 שנה של מישהו, רואים יד ככה ניגשת לספרייה של מדגוט, שולפת תיק כזה כתוב עליו ככה על הצד אלמינסטר, והוא ככה פותח את זה והתיק ריק חוץ מדף אחד שכתוב שם You're drunk, go home. Go to bed. אני מניח שכולם יוצאים משם, אה? כן, אתם יורדים למטה ויושבים בקרקרה לכמה דקות, עד ש... בקרקרה ללא סוס, עד שמידנייט חוזרת. נוחתת, הופכת למידנייט... כן, שכחתי, שנייה. יור. נף. אוקיי. טוב. מה אתם עושים עכשיו? עם הקרנת, חוזרו חזרה הביתה. אוקיי. רגנר, נראה לי אתם צריכים לדבר עם הדורנן על הפונדק שלו. כן, צריך לדבר איתו על הפונדק מתישהו, אבל אנחנו צריכים גם לדבר ב... העניין הוא שאני לא חושב שברגע שהמקום נהפך להיות גבול בין ממלכות, שזה כבר עניין של בעל פונדק, שהוא יכול להחליט את מי הוא יכול או לא. להכניס לשם. אז אתה יכול לבנות שער עם שומרים, וכל מי שבא, הוא נפגש עם שער עם שומרים, ויגיד לו, תחזור אל הבעל הפונדק, ושהוא ישלם לך את הכסף חזרה, כי אתה לא עובר בו פה יותר. זהו, איך שאני חושב... איך שהייתה עוד שער? איך שאני חושב על מה שאתם רציתם לעשות את זה, זאת אומרת, להשתלט על סקול פורט ולהשמיש אותה בתור אקשול פורט, זה די יהיה, מי שעולה מקומה 4 זה יהיה שמאלה סקול פורט והמשך האומה הגמדית ו4 מכס לווטרדיפ. מכס לווטרדיפ. בגדול עדיף לעשות את זה בצורה הנחמדה תמיד, רגנר. אם הוא ישמח על השינוי זה יהיה לכם יותר טוב. העניין הוא ברור שאני עדיף לעשות את זה בצורה נחמדה, אבל אני מעדיף לעשות את זה גם בצורה הרשמית ומחייבת. אני לא מעוניין בזה שיום אחד הכניסה או היציאה לממלכה הראשית היא
תותר או לא תותר בידיו של בעל פונדק, עם כל הכבוד לאותו בעל עסק. אני חושב שעדיין בגלל שלא הקמנו את הקמתם את האומה, זה כן רלוונטי, אבל זה לא עד כדי כך רלוונטי. ברגע שאתם מקימים, אז יהיה לזה, יהיה לכם גם משקל הרבה יותר כבד להגיד לו, אתה מפריע לאומה הגמדית. כאילו. אוקיי, שוב, אני לא רוצה לדבר איתו בכלל, במובן הזה לפחות, כי אני לא חושב שכאן אמורה להיות האחריות שלו, אני חושב שהעיר אמורה להיות אחראית על מתן המעברים או על האישור. אני לא חושב שזה משהו של בעל עסק שבמקרה הקים את העסק שלו על מעבר, שהוא יוכל להכריע את זה. זהו, שכרגע טכנית הוא הקים את הפונדק שלו על כניסה למבוך, שכנראה כל מי שידע שהוא עושה זה באותו הזמן חשב שהוא אידיוט ושאני פשוט למוטט את הכניסה, ואתם הולכים להפוך את זה לכניסה לממלכה השכנה. זה הולך להיות מעבר גבול. דברים משתנים. פעם הוא יכול להקים את המבוך ליד אמצע כלום שום דבר, ופתאום מקימו שם ממלכה והקימו שם עיר, וכאילו מה, זהו, אי אפשר בגלל שהבחור החליט שלו? הרעיון של ערן הוא נכון. ראה מכס. אל תראה במישהו בעיה, תראה איך אתה יכול לנצל את זה. אוקיי? יש לך גישה יחסית מהירה מאוד לעיר הגדולה ביותר בעולם, אל תיכנס לפרוטות למה זה באמצע פונדק. תהפוך אותו לדיוטי פרי שלך. שחר, תהפוך אותו לדיוטי פרי. תהפוך אותו לדיוטי פרי. יש לך מסעדות בדיוטי פרי, הם מוכרים אוכל. זה פונדק דרכים בין המלכות, הוא פשוט נמצא בתוך עיר. אוקיי, העניין הוא, אוקיי, הנקודה... זה לא שזה משנה או לא משנה אם זה נמצא בתוך פונדק או אם זה נמצא בתוך איזשהו מבנה אחר. העניין הוא שהוא לא יכול להיות זה שיחליט על מי ייכנס או לא ייכנס לממלכה הגמדית. אז צריך להיות איזשהו הסכם שתושבי הממלכה הגמדית רשאים כניסה ויציאה חופשי. רגע, מה ההבדל בין זה לבין להיות הבעלים של גשר ולדרוש כסף על השימוש בו? שחר, כל מה שאתה עושה, אתה צריך לעשות את ההסכם על יותר שמירה גם בשעות הלילה ואפשרות למעבר גם באמצע הלילות. ואז אתה סוגר את זה. ערן, העניין הוא שכשיש רק גשר אחד שהוא בעצם המעבר, אז זה כבר נהיה משהו שהוא לא עניין פרטי, זה כבר נהיה משהו שהוא עניין... לא, זה נקודה. רוב הקשרים בעולם הם של מדינות ולא של אנשים פרטיים. אבל... בדיוק. אבל... המשחק הזה הוא משחק הגיוני, שהוקם על ידי אמריקאים, וכל אפשר לפתור בכסף. כנראה יהיה כסף לקנות את המקום. לא, כנראה הוא לא ימכור את המקום, כנראה אתה יכול לעשות אותו עסקה על זה שהוא מקבל כסף, על הבטחת מעבר בטוח לכל מי שעובר שם. זה מאוד רווחי לשבת על גבול. כן, הוא לא ירצה לוותר על הפונדק. אבל... האם מידנייט השאירה כתובת חזרה על המכתב? אתה רואה את המכתב כתוב? החפצים צריכים לחזור לכספת של הצורף. זה כל מה ש... אוקיי. כן, זה מכתב שהוא מאוד מאיים, חסר מידע על איזה איום קיים פה, על מי מדובר, על מה זה, שרק יש חתימה עם השם של מדגוף בסוף. שאומר, כדאי לכם כדי שלא נדגים לכם מה אנחנו יכולים לעשות, וזהו, זה איום. אתה בסימן, דוד, גנבת משהו מהמאפיה? זה כאילו, באת לשאול את הקזינו של המאפיה? תחזיר את הכסף, ולא. המאפיה יודעת שזה אתה. לשיר יש הרבה מאוד שכנוע ואיוב, אמרתי, יודעת לכתוב דבר כזה. אתה אמור על חשבון של אל קפון. כן, רואה החשבון של אל קפונה. כנראה יש לו שם מוכר. זה כמו אל חתום ויני הקטן. מי זה ויני הקטן? כל מי שמתעסק בפשע יודע. אנחנו לא. זה מה שהמכתב אומר. מה אתה עושה עם שער היום? שיר לא ישנה שלושה ימים, שיר הולכת לישון. מינלד עושה את מה שהיא עושה הכי טוב, היא עולה לגג, תופסת פינה שיש שמש צל כזה, הופכת לחמסות, היא הולכת לישון. ואיך למה?
הופכת למה? חתול? אה, אוקיי. אברוס ילמד דיסינגרייט. או, זה פתרון, לא להשאיר הוכחות. זה יופי. לא דיסינגרייט. אותו אפקט, אבל זה... אני מדמיין עצמי כמו הקטע בסוף של קריטיקל רול עם קיילב, שהוא פשוט עושה דיסינטגרייט להכל, ואני מדמיין עצמי, אברוס עושה את זה רק לערמות של זהב. ריינר פשוט יושב בשולחן בפה ומתחיל לתכנן איזה קסמים הוא צריך. אברוס עושה ככה, לעולם לא ראיתם לורד פה ועושה דיסינגרייט ולא מה סג'שטיין. אוקיי, יש לכם 10 דיי וחצי עד האירוע. אוקיי. איך אתם רוצים לנצל את הזמן שלהם? זה באמת הולך להיות סוג של הייסט, רק לא כניסה באמצע הלילה. לא, זה הולך להיות הייסט. רק לא כניסה סמויה באמצע הלילה, אלא כניסה לתוך מסיבה פומבית. ויש כמה דרכים לעשות את זה, אני חשבתי על או שאתם יכולים לבלות את הימים האלו ולנסות להכין דברים ולנסות לנחש או לתכנן מה אתם תצטרכו. או יש את השיטה של נדלג לזמן הזה, ניתן לכם סוג של... טוקנים משאבים של מה הייתם יכולים לעשות, וכשאתם צריכים משהו, אתם תגידו, I prepared for that. אוקיי. אני... לעשות את זה ב-Blade, Shadow of Blades, כאילו. Blade in the Dark, אני מתכוון. Blade in the Shadows, כן, סטיין. Blades in the Dark. אני לא בטוח, לא זוכר לגמרי איך המכניקה שלהם עובדת, אני חושב שמה שהכי נכון... זה משהו כזה, יש לך כאילו סטרס, שאתה כאילו אומר, אוקיי, אני לא יודע איך זה יהיה מוכן, אני כאילו מכנס פנימה, ואז אחר כך כאילו, אבל הבחור שלי היה יודע שהוא צריך להתמודד עם דבר כזה, אז... זהו, שהשיטה של Blaze in the Dark כנראה נוטה יותר לכיוון ה... אני לא בהכרח יודע איך לעשות את זה, אבל הדמות שלי כנראה כן, שאני סבבה עם זה, אבל אני גם מאוד אוהב את הגישה של Shadowrun, שזה, אתם יודעים את המקום, אתם יודעים את האנשים, תכננו לפי זה, do the legwork, do the actual legwork, ולפי דעתי, מה שהכי טוב זה משהו באמצע. אוקיי. אז אם יש לנו 10 ימים, יש לכם 14 יום. 14 יום. מידנייט תשקיע... אני צריך לבדוק משהו. שחר, תשלח לי את הרשימת קסמים שלך שנתאם, בסדר? עכשיו אני עכשיו רושם אותם ב-OC. לפני שאתה... אבל אל תשלח אחד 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 כי זה מציג. שלח לי רשימה, כן. לפני שאתה אומר לי מה אתה רוצה באמת לעשות, אני רוצה לדעת מה דעתכם על הרעיון הזה של... אני חושב שכל יום שאתם באמת משקיעים בלתכנן, זה נותן לכם סוג של 100% הכנה, אבל אם אתם אומרים אני רוצה לשמור את ההפרש, אז זה ייתן לכם פחות, אבל זה ייתן לכם יותר גמישות. אוקיי. אני אומר, בוא נראה מה אנחנו יכולים להוציא כאינפורמציה מסרוויילנס והכנה, ואז נראה שאנחנו מסיימים כמה נשאר לנו זמן, ואז נגיד, אוקיי, הלאה. אוקיי. זהו, אני חושב שאנחנו רוצים גם כאילו, אני אשמח למצוא דרך לחקור את המקום. אוקיי, בוא נככה, מסמכים שווים הרבה. אני לא יודע אם אנחנו, אני לא יודע מתי אנחנו ניכנס כדי לקרוא את הדברים, או אני רוצה להעתיק את המסמכים שלהם מצד אחד כדי לקרוא, מצד שני זה משהו שיקח המון זמן, אז כאילו אני גם חושב על זה, אבל אני שנייה הולך להביא משהו כדי לבדוק, אז תחשבו על זה גם. אוקיי, אז איך אני חושב שזה באמת יקרה, זה שכל אחד יגיד לי, או שתתחלקו לקבוצות, או כולכם ביחד, תגידו מה אתם רוצים לעשות, נחלק את זה לפחות יותר לדברים שאפשר להשיג ביום, ובהתאם למה תרצו לעשות, וכמה תצליחו, נחליט אם אתם מקבלים בונוסים מסוימים, או יתרון במצבים מסוימים, או כל מיני דברים כאלו, או ידע מוקדם. אוקיי, אז באופן עקרוני, מידנייט מציעה לאלה שעובדים עם בלאק סטאף, לשלוח הודעה לבלאק סטאף שתהיה מודעת למה שאנחנו רוצים לעשות, כי לא הייתה בפגישה. אני עקרוני הייתי מזמן אותה לפגישה, אבל אם הזיכרון... שלי לא מתאר אותי, רצינו שהיא תהיה בפגישה והיא הייתה עסוקה ולא מצאנו אותה מהתחלה. אז לשלוח לה סנדינג או משהו כזה, להודיע לה ש... אברוס שלח לה סנדינג ומה שהוא קיבל חזרה זה שדברו עם העוזרים שלי, I'm busy, וזה נראה שהיא הייתה באמצע משהו חשוב. אוקיי.
אז אנחנו יוצרים איזה מסמך מסודר שמודיע לה מה אנחנו הולכים לעשות, ושולחים לה ליד ימין בשביל שלא כל העולם ואחותו ידעו על זה. בנוסף, אתם כותבים מכתב, מעבירים את זה לטנטר שיעביר אליה eyes only, זה לא כל כך הרבה זמן. בנוסף לזה אני אעשה סיור סביב האחוזה בחיפוש אחרי קנים של ציפורים שבכמה עצים שמסתכלים על כל האחוזה, או אם יש בתוך האחוזה עץ עם קנים של ציפורים, ובכמה ימים אני אהיה שם בתור ציפור או חתול בעצים, בשביל לספור כמה שומרים יש, החלפה, מתי הם קונים אוכל, מה הם קונים, דברים כאלה. אני עושה תצפית על המקום, סופר שומרים, סופר משרתים, כביסה, סוסים, כל מה שיכול לשרת שיפט שיפטר ולהיכנס אחר כך למקום. אם הם פותחים את החלונות להוציא אבק, לנקות דברים, מה הסדר יום של המקום? זה אני אשקיע כמה ימים בזה, מתוך 14 יום, זה לא יהיו ימים רצופים, זה יהיה יומיים פה, יומיים שם, בשביל לשים לב שאם הם מגדילים את כמות השומרים גם. שנייה. אני מניח שלמחרת החפצים לא מופיעים בכספת של הצורף. תן לו יומיים שלושה. הבאנו להם יום על פי מה שכתבנו. לא, אמרנו להם אנחנו נשמח שזה יופיע, לא אמרנו כמה. נכון, אמרנו אנחנו ממליצים להחזיר לכם את זה הלילה. אני רוצה לעשות את זה רגע אחד אחד. רק לרגע איבדתי את ה... ראיתי את התמונה שאתה צריך. אוקיי, נראה בסדר. כן, יש איפה שהווילה יושבת, זה מקום של פשוט הרבה וילות, ויש יש כמה שהם פחות או יותר באותו גובה, אבל גם גם אם אתה תחפש עליהם, אין, על הבניינים עצמם אין המשכינים נוהגים לנקות אותם, וגם על ה... גם אם עושה סיבוב בפנים, היא רואה... בוא נגיד שזה מה שמינת עושה ביום ראשון, ביום הראשון שיש לה. סיור ב... Midnight Surveils Castle Landers. אז העצים עצמם גם מטופלים למשעי. כולל, יש שם גינות שמטפלים בהם, ושבילים שדואגים לטפל בהם, manicured grass, העצים נקיים לחלוטין. יש, מדי פעם את רואה ככה, ציפור נוחתת על איזשהו ערובה, אבל אז כמה דקות אחרי זה עפה. היא יכולה להתמקם בקלות על אחד הבניינים ליד, או אפילו על בניין בפנים, אבל אם יראו שם ציפור שפיט יושבת שם שעות על גבי שעות, זה יהיה חשוד. ומבחוץ אפשר לראות את ה... יש פשוט חומה גבוהה מאוד שחוסמת את כל האזור, את כל האזור של הווילה עצמה. ומשם אפשר לראות את הקצוות של הבניינים הגבוהים, אבל לא ממש לתוכו. אז מידנייט, ליטרלי, תתחיל לבנות קן במרזב של הבניין. אני גם אגיד לך שהבניין המרכזי שלהם הוא בגובה 4 קומות שאפשר, שאת יכולה לראות מבחוץ, שהקומה העליונה קצת קטנה יותר, ויש להם בפינה השנייה חדר אורחים, מין בניין אורחים כזה, שהוא בגובה 3 קומות, כשהקומה האחרונה קצת קטנה יותר. אז מידנייט תבנה, היא תהפוך לתור, שזה ציפור ממש מעצבנת, ופשוט תבנה על המרזב, כן. תלך, תאסוף מקלות, היא בונה, כן, בצורה מאוד זה.
הוא מאוד אדריכלות, מי שיסתכל ואם יש לו נצ'ר גבוה יראה יותר מדי אדריכלות בקרה הזה, אבל ציצור אינטליגנטי שמנסה לשקות משהו טבעי, אז זה לא באמת. אוקיי, אם תסתכלו על ה... אני מקווה שזה מתקן בזמן אמת, בלוח שנה שיש במשחק, אני כותב מה כל אחד עושה כל יום. יש לוח שנה? כן. איפה? יש משהו שנראה כמו סוללה, אבל אם מסתכלים עליו ממש מקרוב, עלול לראות כמו לוח שנה, בתפריט הראשי, והוא פותח את זה. כמו סוללה. בצד שמאל, בתפריט של האיש. אני מקיף לך את זה בצבע כחול ו... עושה חצים שמצביעים על זה. זה לא משנה, כי הוא יכול להיות מסתכל על המסך בצורה אחרת, במקום אחר, אז למה שאתה מצביע לא עושה הרבה. לא, הוא שלח תמונה. הוא שלח תמונה. כן. אוקיי, אז זה פחות או יותר, במיוחד אם יחפשת עץ. כלבים מטופחים מאוד, כלבי תיק, חתול, בית, שמן, כניסה ל... אם יש לו ביוב תת-קרקעי, יש לו לביוב בכלל, יש לו מקור מים פנימי, דברים כאלה שתוכל לנצל אותם ב... אוקיי, אז בוא נגיד שמה שאתה מרוויח מזה זה מידע שאפשר להשיג מתצפיות. יש להם סוסים, אפשר לראות אפילו ביום אחד סוסים יוצאים, כרכרות יוצאות, כרכרות נכנסות, הספקה, לפעמים איזשהו משרת יוצא לסיתורים. מכל החלונות אפשר לראות שבאמת יש שם כמות נכבדה שמשרתים. לא ברור לך כמה... את לא רואה כמעט בכלל את המשפחה עצמה. לא רואים שום אמא, אבא, ילד, ילדה שנראים כמו אצולה, אבל יש משרתים שבאים והולכים, שומרים שמטלים, שעומדים בחוץ, מטלים בפנים. ואפשר להגיד שבאמת יש פה חוסר אולי קצת מטריד בבעלי חיים. שאין... אין כלבים מטיילים, אין חתול, אין משהו כזה בתוך האחוזה. אוקיי. שאלה. וויל. קול. מערכת המים של המבנה. יש להם באר פנימית, באר חיצונית. זה משהו פנימי. וביוב? גם כנראה משהו פנימי. אוקיי, אז זה משהו למחר. בסדר, זה מה שאני עשיתי להיום. מחר אני אחפש כניסות ביוב. אגב, אני באמת יצא להסתכל לאחרונה על כמה מפות שאני ממיין, ואני מאוד אוהב לראות שמתייחסים לעובדה שצריך שירותים בבית. הדבר היחיד שמתעלמים זה עמודים, אבל ניתן להם. תקשיב, תלוי מה הם בונים את זה, אולי הם בנו את המבנה מטיטניום. אני עכשיו בונה עכשיו עם מה שאני מעצב. בוא נעבור ליום הבא. ואין למבנים ב-D&D מספיק עמודים. בוא נעבור לדמויות הבאות. כן, מי רוצה לעשות משהו? אוקיי, אז שיר, תלך לאנשים שהיא מזמינה בדרך כלל שריונות ותיקים וכאלה, והיא תזמין נרתיק חבוי לשלושה פגיונות להסתיר את זה על עצמה בתוך הבגדים. היא תחפש, תזמין חיפויים שיוכלו לסמלות, היא תלך לכמה חייתים להזמין סמלה שתסתיר את כל השריון, תנסה, תחפש להזמין. זהו, זה מין כזה, קודם להחליט מה לובשים, ואז מה אפשר להתאים לזה. כן, ואז היא כזה מחפשת לתכשיטים גדולים, מרשרשים, רועשים, שהיא תלך יחשבו שזה רעש מתכשיטים ולא משריון. היא ככה מתחילה לחפש איך להסתיר את הכל. למעלה, אתם צריכים מסוגלים ליצור בעצמכם נוטס בקלנדר, אם אתם רוצים למשל לכתוב, לא יודע, שיר is looking for... סרטוריאל הלפ. אוקיי, כשאת באה לחפש לבוש, משנה אותך לאיזו מטרה, ואם את אומרת לנפש, למסיבה? היא אומרת למסיבת אצולה גדולה, כן, לנשף של הצילים. אוקיי, אז הם מוצאים איזה משהו מאוד מאוד מפונפן,
כזה פאפי דרס ומשהו שמאוד מאוד צמוד לגוף למעלה, וזה הכל נראה עם כל מיני פיתוחים ותוספות כאלו כדי ש... רואים הרפתקנית ואומרים צריך לגרום לה לראות כאילו היא שייכת שם. אוקיי, תקשיבו, אתם רואים את החלק פה למעלה, זה לא יעבור, אני צריכה שתכינו לי משהו שאני אלבש עליי ושהוא יהיה צמוד אליו. שזה לא יהיה צמוד אליי. מין כמו כלוב כזה שיהיה גם על החלק העליון, לא רק למטה. אז זה לא יראה טוב. נכון. זה יראה מוזר במסיבת הצולה. אלא אם כן המטרה שלך זה להיראות שמנה יותר? לא, המטרה שלי היא פשוט אני לוקחת את היד והקפת מתכת דופקת על זה טינק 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 להסתיר את זה. אני צריכה... כן, ממש לא. אתה זוכר שאתה נכנס בתוך פורטובול הון, נכון? כן, אבל אני לא רוצה להסתובב שם ויראו מישהו בשריון. אם אתה מחפש... אני רוצה להסתיר את זה. אם אתה מחפש משהו שיסתיר את השריון, שום דבר לא יעשה את זה. ויש בטח איזה פונש או משהו שהיא גדול שיראה. ואז you will look like a giant chess pawn. תן לי לנחש, אתה תראה כמו מישהו לבוש בשמלה שמנסה להסתיר שריון נוחות. האם יש שריון קאפלייט אפשר ללבוש רק את הברסטפלייט? כי זה כן מחלקים. כן, אבל אתה לא מקבל את היתרון שלו. חשבתי על דרך נוראית להסתנן לבית. להצטבל לגיבוי אש, להדליק משהו ואז לרוץ פנימה? לא, מג'יק ג'אר. אוי, לא. זה אכזרי, כן. כן. ואני כזה, כמה אברוס יעיז לעשות דבר כזה? למה לא רופ טריק? מג'יק ג'אר זה לא רופ טריק. אני יודע. זה שונה לגמרי. טוב, בסדר, הבנתי. אז אני אלך לה לשלויות קסומות. תודה רבה לכם על העזרה. נשתת פונה משם. אתם יכולים לעשות משהו קסטום בכמה מאות מטבעות זהב, אבל החלטתם שלא. יש גבול למה שאפשר לעשות עם בד. אוקיי, נניח שזה לא גזל לשיר הרבה זמן, מה... לאברוס יש לו דיסקייס, לא דיסקייס סל, זה דיסקייס סל. מה, אני הולך לחפש את הטבעת. נכון, יש את הטבעת, יואל. אפשר להעביר אותה בין אנשים. זהו, אני מזכיר לך, דיסקייס סל, אם לא טועה, מחזיק שעה. בסדר, שעה זה הרבה, שעה... העניין הוא, יש לה את הקלוק אוף מני פאשן, שיכול להסתיר את החלק האחורי של כולה. אין לה משהו מקדימה. ובכל מקרה זאת אשליה, כל מגע מגלה את זה. כמה כבר יגעו בה? תחשוב, כמה היא תוכל לאיים על מי שיגע בה ולהשתיק אותה? אוקיי, יש משהו עוד שהיא רוצה לעשות? חוץ מלהסתיר את הכלים שעליה, למצוא דרכים להסתיר אותם. כאילו, אתה יודע, נרתיקים לסכינים והכל זה לא בעיה. כן, זה אפשר לארגן כסוג של נרתיק ירך. ולהסתיר זה מתחת לבגד. בינתיים היא מבינה שהיא לא תלך עם השריון שלה. אין מה לעשות, צ'ס פלייט כתוב שאפשר ללבוש מתחת לבגדים, אז היא תלך לחפש, אז... כן, תפרק את השריון לחלקים שלה רק את הצ'ס פלייט. תכין אותו. רגע, מה אמרת? צ'ס פלייטס. צ'ס פלייטס? אפשר ללבוש מתחת בגדים. כן, אם אני זוכר נכון את החוקים, אפשר לבדוק את זה. ברס פלייט אי אפשר ללבוש מתחת לבגדים. ברס פלייט, אז מה זה היה? רק מיסרל שרט אני חושב אפשר ללבוש מתחת לבגדים. לא, היה זה משהו אחר. אלוון. אלוון שיין. לא, הנה, צ'יין שירט אפשר, נכון. לא. זה צ'יין שירט. ויקטור, פליז!
זה עדיין לא רע טוב, זה יבלוט. אם אתה רוצה לחשוב על זה, אז אולי באמת נעבור למישהו אחר. נחשוב על זה, עברו. אני רוצה לעצמי רשימת קסמים שאני חושב שטובים לזה. אז גסיאס פורם נראה לי מאוד טוב כשביל להיכנס ולצאת. זה יכול להיות רעיון. נראה לי שעברוס אולי גם יישב ללמוד את זה. הכנת תכשיטים אתם יכולים לעשות ביום, באותו יום, אז זאת אומרת, אם אתה צריך ללכת... לא, הוא צריך ללמוד את זה מהספר. אוקיי. צריך כאילו ממש ללמוד את הקסם. כמה זמן זה ייקח? זה קסם רמה 3, אז 6 שעות. אתה עושה את הלימודים. זה די זה. אוקיי, מה שרגנר יעשה, הוא ינסה לעשות כמה דברים. קודם כל, כדי להשיג, כרגע ה-Holy Symbol שלו נמצא על המגן. עכשיו, נחל שאי אפשר להביא נשקים, נראה שמגן זה לא ביוק נשק, אבל כנראה לא אביא מגן לבד, כמה לדעתך מה העלות הכספית של Holy Symbol של נקלס? כתוב בספר. לא, צריך כתוב. כן, כתוב. 25 מטבעות זהב. די, כן. 25 מטבעות זהב? כן, אתה יכול לקנות. לא, אמיולט 5 מטבעות זהב. לא, אבל זה לא סתם אמיולט. לא, Holy Symbol is represented by God of Pantheon. אני קורא מה-Equipment. מ-D&D Beyond. אמיולט, Holy Symbol, 5 gold pieces. Emblem, 5 gold pieces. אז כן, יש לך. גם רליק קורא לי. אז ביום אחד אני אקח 5 מטבעות זהב ואני אשתמש ב-Blessing of the Artisan Blessing כדי ליצור אחד כזה. כשאתה עושה את זה, זה מחזיק? כן, זה כמו הקרקרה, קרקרה נוצרה באותה שיטה. יופ, אני פשוט צריך לבזבז על זה דיווין אינטרוויסר, לא דיווין אינטרוויסר, צ'אנל דיווינטי. יש לך כמה ימים לעשות דיווין אינטרוויסר שאתה רוצה לעשות. זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות. העניין הוא שדיווין אינטרוויסר יכולה להתבצע רק במקרה, רק בזמן שצריך אותו. אלא אם כן אתה אומר, כל הזמן צריך להחזיר את הכתר, ואז... זהו, אם יש לך בקשה מסוימת, אם יש לך בקשה מסוימת, טנג'בילית, שתיתן לך משהו, לא... היי, היי, גוד, רדי אקשן. אנחנו צריכים את הכתר חזרה כל יום בתפילה, אתה יכול אם אתה רוצה. אתה יכול לעשות את זה. המלצה שלי שחר זה שהמכתב יעשה את הפעולה שלו. מי שחשבתי אם אתה רוצה ממש לעשות את זה יותר זה, אתה יכול לכתוב סקיירייט, we warn you. ראוז ארטם. לא. קסלנטרים. לא, בלי זה, רק we warn you. לא, אני משתמש, אני משתמש ב... לא קשור אלינו. כן, זה כזה שלושה צעדים ולהכניס את כל ווטרדיף לפאניקה. את כל הפוסים ווטרדיף לפאניקה. אז מידנייט מפגוף? אם מידנייט הייתה טרולית, היא הייתה כותבת בשמיים. The end is coming! אוקיי, מדגוף הזהיר אתכם, אפשר לכתוב. טוב, לענייננו. אז כן, אני כן אנסה להשתמש בימים האלה בשביל דין ואינטרוויזיון, בשביל לקבל את הידע של מי גנב את הכתר. אוקיי. 95% בטוחים שזה... העניין הוא שברגע שאל אומר לך, הבן אדם ההוא גנב את הכתר, יש לך 100% הוכחה לזה. לך יש. כן. לא יעמוד בתקיפת. מה שאתה צריך זה בבית משפט לעשות קומיוני מהם. אם אני מעיד על זה, תחת זונה פרוס, כשהאל אמר את זה. כן, הוא היי קלריק של מועדין שהאל אמר לו, הם גנבו את זה. אני כן חושב שזה תקף במשפט בדינדי. כן, אבל כנראה ירצו שהוא יציג את הקומיון במשפט. שיעשה באמצע בית המשפט קומיון וישאל את השאלה ויביא תשובה. אוקיי, אז רגנר צריך להוציא 11 ומטה. 11? למה? אני רמה? כן, 11 ומטה. טוב, אז לגלגל כבר פעמיים דימיה? כן, לא, צריכים לגלגל דימיה. לא. ביום ראשון, no response. מה אבריל רוצה לעשות? רגע, אבל יש עוד דברים חוץ מזה. כן.
רגע. אני לא רוצה, אני רוצה לזרום. אוקיי. ואז נחזור אליה לאמרי. זה יותר מהר. שבואו ותראו את זה ולא... אוקיי, אז אני צריכה להשיג הזמנה. אמרתם שכאילו תפרסמי את השם שלך ופשוט תקבלי הזמנה, אבל אני לא צריכה לפנות אליהם נגיד. לא, לכי למשפחה שלך, תוציאי הודעה רשמית, משפחת מלרקי. אוקיי, בואי נפשט את זה קצת. אם את הולכת נגיד לאימא שלך ואומרת, צריכה להגיע למסיבה הזאת, יש לנו איזה קשרים אפשר להשתמש, אז היא די תגיד לך שהקסלנטרס הם מנופחים בעצמם מחשיבות עצמית, והם שלחו את ההזמנה במשך שנתיים שלוש, אבל הפסיקו ברגע שהם פשוט לא הגיעו. אוקיי, אז אני עכשיו צריכה לשכנע אותם שאני כן אגיע אם ייתנו לי הזמנה. איך את רוצה לעשות את זה? אני אשלח להם הודעה. אני אשלח להם מכתב, ו... טוב להם, מה? יש עיתונות, יש פייסבוק בווטרדיפ. זה רצים קוראים. תפרסמי פוסט. טוב, בעמוד ראשון. תפרסמי פוסט שיורשת העצה של מנרקי, נמצאת כרגע בעיר ומתגוררת בסקולקיפ מאנר זמנית. הגיע לכל מסיבה שהיא תזמן לי בזמן הקרוב. כאורחת של איזה הרפתקן, ותהיה בעיר בשלושה שבועות הקרובים. כאורחת של ההרפתקן ש... שהציל את צער הזהב, כי סקרול שם. סקרול וצל שם, אז כן. עזרו בהייסט. למען האמת, זה נהדר. אני רוצה, אבריל, אני רוצה שתגלגלי פרסוויז'ן. תתני לי על עצמך גיידנס. זה לא דמות הנכונה. שמישהו יציל עליי גיידנס. לא, זה לא משהו שתקף לגיידנס. אין לנו איזה ברד למשוך אותו מרחוב, להגיד לו, תן לי אינספיריישן. שמישהו יעשה לסוויץ' טלפורט עם שיר. אוקיי. כשאת ניגשת לאחד העיתונים היותר נחשבים ומבקשת לפרסם את זה, דנטים לך מבט של... מי את, מה את רוצה מאיתנו, וזה בסוף, אחרי מסע ומתן קל, הם לוקחים 15 GP על לפרסם את זה בעיתון, ביום השלושה הקרובים. אוקיי. סגור. זה... מה עם פייס? אני הזכרתי על... מה המוס בדיפ וואטר פייסבוק, העלייה עלה 15 גולד, עכשיו זה חינה. אני סגור על מה שהיא רוצה לעשות. יש לי רעיון, מידנייט, תכתוב סקיירייט, גילדת ביטוח למבנים שיקרסו ברעידות אדמה, שמחים לקבל את אבריל מלרקין, מלכה של אל תחתית לעתיד, יורשת עצר לאסכול מאנר כאורחת כבוד. בשמיים של דיבות. הנה פרסמתי פוסט. פיתוח לרעידות אדמה ופגיעות מטאורים. יש לך סקיירייט כבר? למי נהייתי סקיירייט? אוקיי. אבל היא תוכל לעשות את זה למחרת כי מי נהיית עסוקה באותו יום. כן, כן. כן, אז לי יש את ה... רעיון, שיר, תלך לקוסמים, לקחת מהזה, מהשדופה, לקחת ארגז שהיא לא חושבה שתצטרך להשתמש בו. מוציאה משם קו השמלות, היא רואה שצריכה טיפול, הולכת לחייטים שיטפלו בהם, ומשם הולכת להמשיך ולנסות לצוד איזשהו אציל, להיכנס איתו בתור הפלאס וואן. אוקיי, זה משהו שהוא כנראה יהיה תהליך, כי זה... כן, זה התחלה. זהו, זה לבוא למישהו ולהתנחמד עליו מ-0 לקח אותי כפלאס 1. כן, יש לה כן את הסמליות שלה מהשדופל, את כל הסמלים של מה שהיא. זה לא סמלים שהם יכירו, אבל כן יראו את הערך של באיזה ערך הם נוצרו.
ההצעה שלי אליו תדבק לאבריל, כי כל הציל זוטר בערך, או מישהו עם אינטרס יתחיל לדפוק לדלת מאוד מהר, אם ידעו שהיא שם. כן, ברגע שהיא תראה את הפרסומים, היא תבין שאבריל זה, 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 זה אחלה מגנט, אז כן. אבל קודם כל צריך שהפרסומים יפורסמו. כן. אוקיי, יש עוד משהו שרוצים לעשות היום מהיר? היום מהיר, להחביץ. אמרת לי להזכיר לך שקיירו מקשיב לרחוב לראות אם יש שמועות על על הכתר הזה? זה כי יש לך פיצ'ר של זה, לא? אני חושב שזה פשוט בגלל שהוא אורצ'ין. אורצ'ין. כן. תזכיר לי מה הארצ'ין עושה. בגדול זה בעיקר אומר שהוא מכיר את העיר ממש טוב ויכול להגיע מקלות ממקום למקום. כתוב פה ארכיאולוג'סט. לא, לא, הוא אמר קיירו, הוא אמר לך להזכיר שקיירו הפיח לעזור. אוקיי, אבל נאלץ להגביל את זה. כן, ברור. אמרת להזכיר. אם הוא לא שומע כלום זה הכל בסדר. אוקיי, מה אתה מנסה לגלות בדיוק? הוא מנסה להבין האם... הם מדברים על הכתר ברחוב, האם יש שמות שעומדים למכור אותו, האם יש איזושהי מחירה פומבית, דברים כאלה. אוקיי. מה שאתה מקבל הוא די שקט. כשקיירו מגיע לדווח, זה פחות אומר שהוא ניצל כל מקור שהוא היה יכול לחשוב עליו, כל מישהו שאולי איכשהו חייב לו טובה, כל פרחח רחוב שאולי שהוא עבר בדרכו, כולם יודעים שהיו גנבות, אף אחד לא היה מעורב בזה. זה משהו ממש פנימי, וגם זה אומר שהם לא מוכרים את זה לאף, או מוכרים את זה למישהו ממש ספציפי. כל מי שברחוב יודע שנגנבו דברים, חלקם יודעים קצת יותר פרטים על מה נגנב, איזשהו ציור יקר ערך, איזשהו פסל ישן, איזה חפץ קסום, אבל אף אחד לא היה מעורב בזה, אף אחד לא ידע על זה מראש, אף אחד לא נזכר בשביל זה, אף אחד לא שולם דמי שתיקה על זה, כלום. מעניין. זה מה שקורה שאתה הורג ראש מאפיה של הסנטרים. אתה לא יכול לבוא אליו אחר כך ולשאול אותה, אתה יודע משהו בנושא זה? אוקיי, fair enough. אז זה מה שאתם מקבלים ממנו. אוקיי, אנחנו עכשיו ביום השני או שזה בסוף היום השני? כן, אנחנו עוברים ל-18. אוקיי, רגנר ישאל את אברוס, יש לך את הטבעת של הקסם, נכון? של ספל... ספל סטורינג זה אצל מידנייט. אוקיי, אז הוא ישאל את מידנייט, האם אפשרי להטיל זון אוף טרוס לתוך טבעת? כי יכול להיות שאם נגלה את המידע הזה, נצטרך שמישהו שבעל סמכות יטיל את הקסם הזה או עלינו או עליהם כדי להוכיח לו את המצב. ומה הבעיה שתטיל אותו מעצמך? משלך? אם אני אטיל אותו רק אני אדע אם צדקנו או לא, אנחנו צריכים, אני מאמין, מישהו חיצוני. רק המטיל יודע אם מי שמדבר אמת משקר או לא מדבר אמת. רק המטיל יודע אם מישהו נכשל או לא נכשל בהצלה נגד הקטע. יש שימוש הרבה יותר חשוב לטבעת הזאת מזונות רוס שמישהו אחר יצטרך להשקיע שעה שלמה בשביל לתת אותיון ולהטיל פרפוגינס בזה. תביא קלריק מאיזה כנסייה בזמן הזה שיתיל את זה. רגע, מה אתה נוסע להשיג פה? להשיג את זה שמישהו שיש לו סמכות מסוימת יכול להטיל את הקסם הזה או עלינו או עליהם ולדעת שאנחנו או הם מדברים אמת ואז להוכיח לו את הנקודה שלו. דבר ראשון, לעירייה, לווטרדיפ יש כמה כוחות תחת שליטתה. זה סוג של מקרה מבוזר, שאתם מכירים את הוואץ', את הסיטי גארד, גריי פורס, ויש להם את הארגון הארקניסטים והמג'סטריטס. וחוץ מזה, העיר מלאה כנסיות ומקדשים לכמעט כל דת אפשרית ביבשת. אז למצוא כהן שבדרגה מספיק גבוהה שמשרת את העירייה וסומכים עליו, זה לא קשה. אבל כל מה שזון אוף טרוס יגיד, זה שאתה מאמין שמה שאתה אומר אמת. אוקיי.
אל תשכח, אם אתה מחפש, יש כבר כהנת אחת שגם קיירו וגם צל מכירים. כן. ב-Hall of Justice. ספציפית מכירים אותה. הבנתי, אוקיי. חוץ מזה, משהו נוסף שאפשר לבדוק, האם יש תכנונים או סרטוטים של המקום שיש בו את המסיבה בעירייה? אהה. האם רגע נהולך... אנחנו משכים לשחד כדי שיהיה... זהו. דבר ראשון, אתם יכולים כולכם להיות בטוחים מאוד שלא נותנים זה לכל אחד. אבל... יש מקומות שבהם אפשר לחפש, אז השאלה היא האם רגנר הולך לבד, לאן ואיך. אני מניח שרגנר התייעץ עם סקרול בעניין הזה כסקרול מומחה בבירוקרטיה של העיר. אוקיי. כן, אז הוא יכול, הוא יגיד לך שהמקום שצריך לחפש עליו זה הארכיון של העיר, זה נמצא בבניין של העירייה, ואתה עדיין צריך לתת סיבה ממש טובה בשביל זה. רמז, היו מלא רעידות אדמה. אני אתן לך רמז. הוא התייעץ איתכם על זה. יש לנו כמעט ביטוח שרוצים לבדוק עמידות של בניינים. אני מעדיף... עמידות של בניינים, סיבה לגיטימית. שוב, אני אומר שרגנר לא חייב לעשות זה לבד, אבל זה כן גם ייקח יום עבודה של מישהו אחר. כן, בואו, אני מניח שהוא ישאל, הוא מתייעץ איתכם בתור קבוצה לעניין הזה, אם מישהו יודע אם משהו שאפשרי לעשות כחלק מ... כאילו חוץ מלל... אפשר ללכת לקחת, פחות עדיף. אם אתה רוצה זה, אנחנו יכולים להגיד שהם מבקשים אצלנו ביטוח, ואנחנו רוצים לעשות אינספקשן הבניין, להחליט כמה זה רווחי וכמה, אם זה כדאי לנו. כמה לדבות מהם, לא כמה זה... האם טוורוס ורגנר הולכים ביחד? אז זהו, לא, אני מציע, אני צריך עדיין לעבוד שבט על קסמים, אבל כאילו... אוקיי, אני לא אספור לך קסם פר יום, אני שמח לך שתעקב אחרי הזמנים ותגיד לי מתי אתה מסיים. אז אני אלך איתו אם אתה רוצה, זה, אני אין לי בעיה גם אם קרול ייתן לי כמה מסמכים של החברת פיתוח שלו. קרול יש לו את ה... קצב שהפקדתם בלי ידיעה או בטיפשות רבה אצלו, והוא קידם גילדה לביטוח של בניינים שנופלים ברעידות אדמה. או, רגע, אז... הוא השקיע את הכסף בלהיות גילדה מוכרת. רגע, פרן, כמה כסף זה לעשות גילדה מוכרת שאני אוריד מהכסף שלנו? לפני שנשכח? 70 גולד. רגע, האם המבנה שאנחנו הולכים אליו מבוטח על ידי חברות? אני פתוריד מהגול. הם לא יודעים שאנחנו יודעים את זה, מבטחים אותם או לא. אוקיי, אז בואו נגיד שבזמן, אתם ביליתם קצת זמן, אז בזמן שביליתם המבוך, אז סקול רשם והתחיל לקדם ביטוחים לדירות. מה הפיץ', מה המוצר שמוכרים בדיוק? אוקיי, הפיץ' הוא כזה. רגע, אתה משתמש שנתי ביטוח, ואז אם הבניין שלך קורס לחלוטין, הביטוח יעזור כספית לשקם אותו. לא הסדקים, שברים של יחוש, שבר מבני, כי זה ביטוח, הוא צריך לעשות כסף. זאת אומרת, נשלח בשביל לעשות מנדינג משך הרבה זמן. אם הבניין קורס, מתקנים בניין. אם הבניין קורס, אתה מקבל הרבה כסף כדי שיעזור לך לבנות אותו חזרה. אוקיי, אז איך אתם מנצלים את זה? טוב, אני... ערן, הורדתי 100 זהב על כל זה, כי עד עכשיו לא הורדנו זהב על הגילדה הזו, אם צריך יותר תגיד לי. לא, יש מה סביר. למה? אני הורדתי את זה. אוקיי. הורד על זה כבר. סבבה. טוב, מעולה, אנחנו נגיע לבניין של העירייה, נציג לו את המסמכים של סקרול, ונגיד, שלום, אנחנו מיופי כוחו של סקרול, אנחנו מעוניינים להרגיש הצעת ביטוח לבעלי האחוזה, ועל כן אנחנו צריכים לבדוק את השלמות המבנית והחוזק המבני של המקום, כדי שנוכל לתת לו הערכה לביטוח הוגנת. רגנר ועבר סוחים ביחד? שור. מישהו מכם מיומן בפרסוויז'ן? יש משקפיים כאלה ונראה אקסטרה, כאילו דיסקאי סף נראה אקסטרה כזה. מי מיומן בתור מה? האם מישהו מכם מיומן בפרסוויז'ן? שכנוע. אבל אני מציע לשחר, כי הוא ארכיאולוג, הוא יכול להאמין במבנים.
בנוסף שהוא גמד. למען האמת, זה ייתן לו רק נדר בתור שמי. כן. כן. אבל אין לי מיומנות בזה, אין לי פרופישנצי, ואני לא מאמין שגם לך בתור קוסם יש, אז כן. לא. אז אני רוצה שתגלו פרסוויישן וחיסרון. האם... עם כל הרקע שלו בתור שמי וחיסרון? כן. האם אפשר גיידנס? כן. אתה יכול לדעת פירו שזה יהיה קשה להכין את עצמך. טוב, מורדין, עזור לי לשכנע אותם, נפתח דלת. רגע, אם אני יודע, אם אנחנו מדברים על זה יום לפני, אז אני יכול להכין את Fortune Favors, אם זה ממש חשוב לנו. רגע, אבל אני יכול להטיל על עצמי Enhance Ability. כן, אתה יכול? זה יום חדש. אני יכול, שוב, 100 גולד אנחנו שורפים, אבל אתה מקבל לק פוינט. תכלס כן. לדקה. לשעה. מעולה, ואני יש לי enhance ability. זה one minute casting, ו... איך שאתה enhance ability או one minute casting, לא? enhance ability זה concentration up to one hour. אבל זה, זה one action casting. אוקיי. כן, אז אתה רוצה לתת לך, אוקיי. Huddle up, fire it up, דקה של הכנות, ואתה מתיר לך גיידנס שנכנס לשם? אבל עוד כזה בא, אתה רואה אותו כזה מותח את ה... כאילו לוקח את הזה. Enhanceability זה ריקוד, זה לא מתיע לעצמו גיידנס. נכון, אתה לא יכול גיידנס. אני לא מתיל גיידנס. אוקיי, אז תגלגל רגיל, ואם אתה לא אוהב את התוצאה, אתה יכול לגלגל עוד קוף 20 בשביל זה. איך הוא יראה את התוצאה, אירן? כן, אתה יכול לגשת את התוצאה אם אתה לא תאהב את זה. כן. זהו, יש לי advantage אבל. זה רגיל. כי זה מבטל. אוקיי, אז אני פשוט מגלגל... אתה רואה את העבר הבא ומותח, סורי, תמשיך. סורי, לא, תגיד אתה. כאילו, אני רוצה להגיד, כאילו, אתה רואה אותו לוקח את זה, מותח את זה למין חוט כזה, וכאילו מגיש לך את זה, ושאתה מחזיק זה כאילו, זה נעלם לך בידיים, אבל אתה מרגיש כאילו, you charge of your own destiny for the next hour. מעולה. היו מרוצה מזה, אירן. לא, אתה רואה כשאתה מתחיל לדבר, הפקיד מתחיל להחמיץ פנים. גלגל מחדש, זה משהו... אחד טבעי, אה? כן, גלגל מחדש, כן. אני חושב שזה לא היה אחד טבעי, אבל זה... לא! זה עדיין גרוע. אז ככה, אתם נותנים לו את הדברים, מסתכל על הפרטים של זה. כן. זה בסדר, אבל בשביל דברים כאלו אתם צריכים לעבור דרך הבעלים עצמם, הם צריכים לבקש את הניתוח שלכם ולתת לכם אישור לעשות את זה. תנו לו מסמך חתום שחתום על ידי, וככה זז רגע הצידה, out of sight, ואז אתה רואה אותך מפשפש בכמה דברים, ואז הוא חוזר. כן, מכתב חתום על ידי ויקטוריה או אמליה קסלנדון בעצמם, שמבקש את הניתוח של הבניין, ואין בעיה, נתן לכם את מה שאתם צריכים. אין בעיה, אני חושב שאנחנו פשוט נלך, נשלח להם את המסמכים. שומעים בקשר הטלפתי, מי יודע, אנחנו צריכים שתמציא איפה אחותם שלהם. מי יודע, טוב, אנחנו מאוד נשתדל, תראה, אנחנו מאוד נשתדל, אבל טוב, קיווינו שנוכל לזרז תהליכים, מבין אבל שזה לא יקרה. לא, אתם רוצים לנסות משהו אחר? רוצה לנסות לשמן את המערכת, כמו שאומרים? אני, כן, אולי אנחנו רוצים לשמן את המערכת, מה אתה אומר? אני לא יודע, אני אומר שצריך את המסמכים, אלא אם כן אתה מכיר את תהליכים אחרים, אני לא יודע. איך העניינים כאן בדיוק הולכים? אוקיי, בוא במחשבה, בוא אנחנו רגע מדברים. אנחנו רוצים רגע לנסות מהר לשמן תהליכים, או שאנחנו שואפים ל... אתה שואל אותי עכשיו בתור שחקן, בתור דמות? בתור דמות. אם אתה שואל אותי בתור דמות, אז אני אגיד, אם אתה מכיר דרכים לזרז את זה, אני אשמח, אבל... סבבה, אוקיי, שנייה. כמה אנשים יש בחדר?
אתם די נמצאים במה שנראה כמו משרד מאוד מאוד קטן, שתכלס המקום שבו אתם עומדים, מעבר לזה יש את המקום שבו אתם עומדים, ואז יש את הקיר עם חלון וסורגים שדרכו הפקיד מדבר. אוקיי, סבבה. תן לי רגע לראות. חבר שלא הבאנו את שירי עם הסאטל סוג'סט. תקשיב. לא, אני לא סג'סט, אני לא צריך סג'סטיון בשביל זה, יש לי דרכים אחרות. או שיר עם הפלוס 8 ויכולת לגלגול מחדש. כן. תבקש שהוא יכין את זה שאתה תשיג את המסמכים. זהו, אני, כן. מה, אוקיי, אתה יכול אבל, אנחנו יכולים לבקש שתכין את זה? יש לי זה פה, אני יודע בדיוק איפה להשיג את זה. אוקיי, נהדר. סבבה. אני טועה, רגע, האם באמת, כן? אוקיי, יש אנשים מסביבנו, בואי ככה, כמה יש אנשים מסביבנו, האם ראינו תחבורה, הרבה אנשים נכנסים ויוצאים? כן, בעירייה, בארכיון, יש פה תנועה. הבנתי, סבבה, טוב. אז אני לא אלך על ה... אני מזכיר לך שהעירייה זה איפה שסילברנד גם נמצאת. כן, אז אני לא אלך ויצא יותר מדי בעיות, בסדר. פיירבול. ראיתי אותו, לא, אני ראיתי אותו מסתכל על איזשהו כיוון. מה זאת אומרת? הוא אמר כזה, כן, יש לי את זה, והוא כאילו הסתכל לאיזשהו כיוון. אני יודע בדיוק איפה זה נמצא, ומה זה סתם. לא, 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 הוא מסתכל כזה של... לא. טוב, אז... forging some documents. כי modify memory לא יעזור, כאילו אני יכול לעשות modify אבל זה ייקח דקה וזה כאילו ייקח הרבה זמן, אז זה או suggestion שזה גם... modify memory לוקח דקה להטיל? זה action, אבל זה זה concentration לדקה. כן. אז אתה רואה את המטרה אבל. אני רואה אותו. רואה את המטרה. אתה לא יכול להטיל את זה בחוץ ולהיכנס. לא, אנחנו כרגע מולו, עדיין. זה כאילו אקשן שאתה מופעת. הזמן עצר מלכת כרגע, כרגע אנחנו בפאוז. כן. והכל עובר לאברוס בעשירית השנייה, אם לעשות את זה. אברוס גאון, אז כן. פאק. טוב, אני אנסה להאמין במידנייט. מידנייט, את חושבת שתוכלי להציג את זה או לא? בוא נעשה את זה מהר. אני לא יודעת איפה זה נמצא. מה? אני יכול להיות לילה שלם ולחפש את המסמכים על זה, בפנים. אוקיי. זה לא משהו פשוט למצוא. ולרוב חותמות זה על האצבע של הבן אדם, וכבר אמרו לי לא לחתוך להם את האצבעות יותר מדי. אוקיי, אנחנו צריכים... קיר כזה אומרת, חפשו פשוט מסמך, פשוט תחפשו מסמך ישן שהוא חתם עליו. זהו, אני חושב דווקא ההזמנה. ההזמנה זה מסמך שהם כאילו, יש את החתימה או משהו שנראה כמו חתימה. Nobody stupid enough to give the... החתימה על הזמנה שהוא שולח לכל העולם ואחותו. הוא רק רושם את השם? אוקיי, צריך אז מסמך שהוא חתם עליו, מינאי, זה כל מה שאני צריך. בטוח זה קיים איפשהו באחוזה שלו. החלונות סגורים, המקום מאובטח. אני רואה דרך החלון פתוח או משהו? רוב הווילונות במיוחד בקומות העליונות מוגפים. אבל מה אתה מחפש? מקום שאני יכול להיכנס למבנה. מקום שאפשר להיכנס למבנה. יש הרבה חלונות בכל מיני מקומות, אבל הם סגורים ועם תריסים מוגפים. אבל יש ערפדים בפנים, ואני לא נעשה לב. יש הרבה כניסות, אבל שאלה היא איזה מהם באמת אפשרי. טוב, אז אם הם מחכים כמה דקות, נעשה להם פאוס. מידנייט תחפש כניסות תת-קרקעיות המבנה, כמו כניסות של מים זורמים, ביוב יוצא, אשפה, דברים כאלה. אנחנו משחקים ב-Midnight Goes to the Sewers? Midnight Going to the Sewers בתור סנייק. אוקיי, אז אנחנו נחשיב את זה במה שמידנייט עושה היום. כן.
היא מטילה את הלחש שכתיבה קודם, כי זה 10 דקות, ואז... אני רוצה שתגלגל survival של סנייק רגיל, נראה לי. אני רואה שזה פלוס אפס לפויזן הסנייק. אוקיי. אבל כאילו... למה? לאיזה סקיל? סורייבל. לא, אני סורייבל פלוס 3, אני דרויד. אוקיי, אז כן, אתה מוסיף את שלך. יא, הוויזדם זה שלך, בטח. כן, אם יש לך סקיל בזה, אז אתה גם מוסיף את זה. לא, גם הוויזדם של ווילד צ'ייפ, הוויזדם כן, קריב אבל לא רק זה, הדויד. אם יש למידנייט את הפרופישנסי, היא יכולה להשתמש גם בזה. נכון. אוקיי, מידנייט עושה סיור בביוב, באזור שמתחת לקסלנטון וילה, ונראה לך שאתה במקום הנכון, יש כמה כניסות, כמה יציאות, ובאמת אלו מדובר בצינורות שנחש קטן, זה כנראה המקסימום שיכול להיכנס בהם. אוקיי, מידנייט, א', היא פליינג סנייק, לא סנייק, כי הוא יכול לשחוק גם לעוף. פליינג סנייק לא ייכנס, הכנפיים לא וונט פיט. הוא קטן, הוא טיינג. וונט פיט. אוקיי, אז פאקינג סנייק, אוקיי. סנייק, אני לא יודע אם מצאתי אותו, האמת. בסדר, אני נכנס פנימה. אני רוצה להגיע לבניין טכניקלי מהביוב. כן. אז כן זה שעכשיו יושב בשירותים. שירותים זה לא מה שאתה חושב אילם היום, זה שירותים זה הכל... אני יודע, זה... לא, זה תלוי, יש לרומאים היה פשוט שתי פיסות אבן שהם ישבו ומים זורמים מתחת, אתה יודע. לא, היה להם מקום שהם ישבו כולם ביחד, כל המשבים ביחד משתפים פעולה, והם נגבו את התחת עם ספוג על מקל. כן. דברים שלומדים. יש אפילו גלדיאטור עבר שדחף את זה לגרון שלו והתאבד ככה, כן. The things you learn that you might not want to. אנחנו גם מדבר ערוץ ההיסטוריה, כל הכבוד. אני לא אחפש עכשיו את השם. מידן תפס את מעלה הצינור, וכשהוא נגמר, את מוצאת עצמך בתוך מה שנראה כמו חלל רק קצת יותר גדול, חשוך. יש לה סנייק דארק ויז'ן? איזה סנייק? טייני יש לו בליינד סייט, לא דארק ויז'ן. בליינד סייט, סבבה. את יודעת שאת נמצאת בקופסה שהיא חצי מטר לחצי מטר לחצי מטר במקרה הטוב, וברור המכסה הוא למעלה. אני מאזין החוצה. החדר ריק, נראה כמו חדר שירותים קטן, בערך 5 מטר על 5 מטר, ו... לא, סליחה. 5 feet, כן, הוא משהו כמו 2 ומשהו, ויש בו כמה מטליות, ומראה, ווטר בייסן, ודלת החוצה. אני פותח את הקופסה שאני נמצא בה. כן, זה מה שאתה רואה, שאתה רואה, שאתה קרא. וזוכל, אני נכנס למים, מתנקה טוב. מתייבש על המגבת ויוצא איחס. אני זוכל מתחת לדלת, מסתכל סביב. מסדרון שהוא עשוי, גם הרצפה הקודמת עושה מעץ, עץ יפה, גם פה המסדרון מעץ, רק מכוסה בשטיח אדום, ממשיך שמאלה עוד קצת ונגמר, בסוף מזרון נגמר ליד ספסל, ספסל? כן, ועוד דלת, והוא ממשיך ימינה ואז קדימה המשך המסדרון, ואתה יכול לשמוע כל מיני קרקושים מגיעים מהכיוון הזה. אוקיי.
יש מקום שאני יכול להיכנס מתחת ליד של הרצפה? לא. הרצפה פה באיכות מאוד גבוהה. אז אני... והתקרה היא גם ישרה יפה ולא עם יותר מן הזה. אז... I slithering very fast לכיוון הדלת בקצה המזרון. אוקיי. מציץ מתחת לדלת. עוד את השירותים זהה. אוקיי. הולך לצד השני. כשמסתכלת מעבר למסדרון, המסדרון ממשיך וכנראה נפתח לאיזשהו חדר גדול יותר, אבל לפני שהוא מגיע לשם יש דלת מצד שמאל שכרגע פתוחה קצת ומשם מגיעים הקרקושים. אני מציץ? יש מה שנראה כמו משרתת לבושה בבקדים מאוד פשוטים, עומדת מול ארגז פתוח ומסדרת בו דברים. אוקיי. אני מבין שאני בחדר של משרתים לפי הלבוש והציוד שם, או משהו יותר מתוחכם, מעמד יותר גבוה? אתה לא יודעת כרגע. אוקיי. אז יש לי עוד דלת אחרת? גלגל התגנבות של נחש. Next supposed to sneak around. Just sneak around. This is why he's a snake. It's not a success. זה יש לו פלוס 3 דקסטריטי, למידנייט יש פרופישנסי? בסטלף, רגע. אז יש לה פלוס 3. אני רק אומר snake sneaking around. שקט שנייה. יש לה פרופישנסי, יואל. כן, אנחנו רואים את מידת ככה מציצה מעבר לפינה של הדלת הפתוחה, ואנחנו רואים את המשרתת ככה מתעסקת עם דברים, ואז אפשר ככה מסתכלת לאחור, והדלת, הפתח ריק. כזה הנחש כזה מסתכל, היא מסתכלת. לא, זה כזה קטע שככה, רואים את ככה מתעסקת, ואז היא מסתכלת לאחור לראות את הנחש שלא נמצא שם. ומשיכה קדימה, יש חדר קצת יותר גדול, יש דלת בקצה שלו, יש בו פסנתר גדול. וספסלים לאנשים שרוצים לשבת ולהקשיב, יש ציור נחמד על אחד הקירות וכמה ארונות בצד השני. אוקיי. והחדר הזה, החדר הזה נראה ריק. אוקיי, אני נכנס פנימה בשביל לא להיות באמצע מסדרון. כן, וכרגע, ופה נראה שמישהו פחות משקיע בניקיון של החדר הזה. אוקיי. נכנס פנימה בשביל לא להיות באמצע מסדרון. אני מציץ בארונות. הארונות מכילים נראה בעיקר ספרים, טקסטבוקס, סטאפ לייק דאט. אין פה איזה משתבה או משהו שמכיל... לא. לא, אני מציץ לכיוון... בחדר אין עוד דלתות, נכון? יש רק דלת אחת או... בקצה הכי רחוק. אוקיי, בואו. משם כשאת מסתכלת החוצה, הרצפה מתחלפת מעץ לשייש, ושייש ממורק. יש איזשהו ציור גדול במרכז החדר, אבל קשה לך לראות אותו מנקודת מבט הזאת. ודי במרכז שלו עומד משהו שנראה כמו... דמות כלשהי, משהו כמו איזושהי בובה בגודל אנושי שכנראה עשויה מאיזשהו עץ ומכוסה בגלימה גדולה. זה בובה אבל זה לא נראה זז. זה עומד בצורה מאוד נוקשה וכרגע לא נראה שהוא זז לשום מקום. חוץ מזה יש פה המון מראות ווילונות ויש כמה דלתות שיוצאות החוצה ויש מדרגות למטה ומדרגות למעלה. אני מנסה להשתחל צמוד לקיר ולטפס למעלה. אוקיי, כן, זה הדבר הכי קרוב מימין למעלה האמת. ובסוף מדרגות למעלה, המדרגות עולות ואז פה נוסעת ימינה ומסתיימות במבואה קטנה, a little landing, יש שני מקומות ללפידים, יש פסל שעומד בקצה המסדרון ולידו עציץ, גם פה יש איזשהו חלון עץ קטן שסגור ויש דלת שמאלה ודלת ימינה. באמת אני מטפס על מטפס לכיוון החלון. יש איזה עמוד או משהו שאני יכול להגיע לחלון? לא,
אפשר אולי לטפס על הפסל ומשם לזנק לחלון. אני מטפס על הפסל ועל החלון, ועם הראש אתם רואים אותו עושה כתיק, הוא עוצר את החלון, אבל משאיר אותו סגור, גילו. אולי לא נשימו לב שפתחתי אותו, ואני יורד חזרה לרצפה. אוקיי. מגיע לדלת הכי קרובה אליי, משם? יש שתי דלתות, אחת שמאלה ואחת ימינה. פנינו ימינה, אז בוא ננסה ימינה. אוקיי, אם זה דחל מתחת לדלת, זה קצת קשה יותר, הדלת פה נראה... לא מתאימה לה. כן, היא לא מתאימה לזה. למה גרגי אתלטיקס? אתלטיקס? או קרובטיקס, תבחר. אני רואה את זה פה הדוב סטייל. פלוס 3, קוף 20 פלוס 3. 8! אתה מנסה להזדחם מתחת לדלת, and you get stuck. מנסה לצאת ברברס? ומצליח לצאת לבסוף, אחרי כמה דקות. אוקיי. מסתכל על דלת שמאל, אולי יותר... נראה אותו הדבר. אני שומע משהו? יש פה מישהו באזור הזה בכלל? מצד ימין, למען האמת, עכשיו פחות או יותר אמצע היום, אז לא, נראה שרק פה. לא שומע תנועה. פאק. אוקיי, מספיק עם השטויות האלה. בא פה תחת הדלת בשקט. הדלת שניסית קודם? כן, היא נפתחת. למה שנראה כמו איזשהו סיטינג רום, יש פה קורסאות, ספות, יש אח גדול ומפואר, יש מה שנראה כמו שידה עם שידת ארונות עם כל מיני מגירות ועליה גם בקבוקים וכוסות, עציצים, שולחנות, שטיח דוב נחמד, בצד אחד, ליד אחד החלונות, יש שידה מאוד גדולה פתוחה ותוכה אקווריום זכוכית עם ספינה בפנים. ועוד כמה תמונות תלויות על הקירות. נכנס בשקט? וכן, יש דלת נוספת, יש שתי דלתות, אחת קרובה יותר בקיר הימני, אחת קרובה יותר ואחת רחוקה יותר. אוקיי. אני דבר ראשון ניגש לחלון ופותח אותו. את המנעול שלו. לחלון הזה הוא לא טריס, הוא עשוי סורגים שמחוסה על ידי זכוכית. קול. אחר כך. מסתכל על החלון, שולפת את חתיכת יהלום מהיהלומות של דובאי ו... מה? גייטר רסטוריישן דיימן וכזה. חלון, זכוכית, יהלום, חלון... אחר כך. היא מתחילה לפשפש בארונות, מחפשת מסמכים... בתוך השידה מוצאת בעיקר כל מיני מאפים פשוטים, אולי עוד כוסות, מה שנראה כמו סט של דרגון צ'ס, דברים כאלו. אוקיי, אז אתם רואים אותה כזה מפשפשת... נרות חלופיים. עם אפה בפה. ממש מדמיין עכשיו את צל מחזיק את מידנייט בצורת לטאה על זכוכית, חותך עם יהלום ואז מרים את הלטאה כי יש לה רפידות לחץ להוציא את החתיכת זכוכית שהוא חתך, נניח. אני שם אוזן לדלת מצד ימין. שקט. אני דופק. כלום. פותח את הדלת. הדלת הזאת נפתחת בקלות, בפנים יש מה שנראה כמו a walk-in closet, חדר ארונות עם תיבות וארונות ועליהם בעיקר מצעים וציוד חורף, דברים כאלו. גרנט סטופל, הם לא ישימו פה ציוד חסום, סוגר את הדלת, הולך לדלת שמאל. זאת נעולה. יש מעבר מתחת לדלת? לא. בזמן שאתה חושב על זה, שיר ועברי לעשות לטיול? כן.
היא לא משתמשת באבריל, אבריל אני לא יודע אם היא מודעת לזה או מסכימה. למה את צריכה אותי? כדי למשוך עכשיו אצילים, כדי למצוא לה פלוס אחד, שיהיה לה דרך לגיטימית להיכנס. שיעשו לה פחות בעיות. טיפה out of character אולי קצת לשבור את זה, אבל למה שלא פשוט שיר תלך עם אבריל? אם הזמנה מגיעה? בצירה מאוד פשוטה. רגע. היא תוכל לקחת את הפלוס אחד הזה. בוא שנייה לחדר הצד. רגע, מה זה? יש פה כסף? למה יש פה את כל הדברים שנגנבו? זה להביא עד. אהה, הבנתי. זה securing witness מראש. איך אתם מתכוונים לעשות זה? How do you go about it? בגדול, אל אבריל כנראה הגיעו כאלה שרוצים לברך אותה, כאלה שרוצה לקבל טובה, משהו. רגע, עשיתם את סקיי רייט של אבריל, אצילה משושלת מלרקין, שוכנת בטרולס קונבנדר. היא שלחה את זה בזה. אם אי אפשר לשכנע את מידנייט לעשות סקיי רייט של זה, אז כן, מידנייט? היא עשתה את זה, לפני שהיא נכנסה. כן, אז היא עשתה, מידנייט עשתה. כן. אז, כן, אז שירקס תשתמש בזה, ו... ככה תדבר איתם, תכיר אותם, היא תלבש את הבגדים שהיא שלחה לתקן, בגדי כאלה הצלים מחוייתים מהשד אופל, משהו אקזוטי. אני רוצה ש... דבר ראשון, תגלגל לי אחד תקופה בפוס אחד. זה לא המטרה לעשות משחק פה רומנטי, אירן? כן. זה מטרה להשתמש בבני אדם. אני רוצה שתגלגל לי פרסואישן פעם אחת בחיסרון. סבבה. פרסואישן בחיסרון. תגיד לי אם אני לא אוהב את התוצאה שאני יודע להשתמש בסורסרי פוינט שלי. לא, זו תוצאה סבירה. סבבה. ועכשיו תגלגל לי פרסואישן רגיל. סבבה. רגע, זה לא היה חיסרון. שכחת חיסרון. כן, אתה עושה את זה בחיסרון. נהיה. שכחתי, בואו נלחץ מחדש, נעשה חיסרון. אוקיי, זה סביר. תגלגל לי עוד פעם פרסואישן רגיל. סבבה. אתה רגיל, היא אוהבת או שהיא מגלגלת מחדש? לא, זה בסדר. אז אנחנו רואים את שיר די דוחקת את אבריל מכל מקום, שתנצל את כל הקשרים שלה, שתכיר לה את הסבתא שלה, שהסבתא שלה תכיר לה את כל מי שאולי מכירים, שתמצאו איזה מסיבה קטנה, איזה little dinner party, איזשהו אציל עורך מתישהו, ואתם מתארגנים לכל זה ככה בשאר היום, ובערב אנחנו רואים אתכם פשוט נכנסות לאיזושהי מסיבה שאתם בברור לא אמורות להיכנס אליה, אבל you crash a party, וזה מהר הופך מ... מה לכל... מי אתם, מה לכל אחד עושים פה? זה ככה, אבריל הזאת, זה נעים להכיר. שיר אומרת לאבריל ראש, תקשיבי, זה יהיה אחלה של ניסיון בשביל המסיבה, ככה נוכל לדעת למה אנחנו מצפות. אם אבריל לא קלטה את זה, מה השיר מנסה לעשות, כי באיזה שלב אבריל תקלוט. ואתם מבלות בזה את שער הערב והלילה, ודרך כאילו, אתם מכירים כמה אצילים שמתעניינים ומתנחמדים אליהם, ואני אכתוב לכם פרוגרס, נובל הוקינג פרוגרס 1. באיפשהו בעתיד אתם מוצאים את שיר כ-Lady of a Mother, נצח אותה, נתכוונה, עזבה את ההרפתקנות. מה רגנר עושה באותו יום? זה היום השני, נכון? סליחה, נכון, הלכתם לארכייב. אתם מחכים למידנייט. אתם מחכים למידנייט, אוקיי, אז מה מידנייט עושה? את זה. זה כאילו, אנחנו נגיד לו אין בעיה, נלך משם, וכאילו, נתחיל לתקשר עם מידנייט. אוקיי, אתם הולכים, מידנייט הולכת להרוס את הדלת. לא, היא מעקמת את הדלת מספיק שהיא תוכל לבוא מתחתיה. זה הכל. איקום קל שבתור נחש או משהו כזה היא תוכל לעבור שם. Because it would to bend and warp. לא, זה די מעוות אותה מספיק שהיא קצת יוצאת מהפריים. זה לא לחש נורא עדין לפי מה שאני רואה פה. זה משהו שאומרים וצריך להזמין את הנגר, מי הרטיב את הדלת הזו? כן, אבל אם היא רוצה יכולה לתת את זה שוב כדי להחזיר את זה למקום.
אני מתנין את זה על המסגרת, שהמנעול לא יתפוס שום דבר. הקירות מאבן, את יכולה להקם את הדלת. אוקיי, אז הדלת מתעקמת שהמנעול מתרחק מהדלת. כן, אז אנחנו רואים את מידת ניגשת לדלת כזה, קלינק קלינק. אה, גדמת, כזה, שששט, ואתם שומעים כזה, כשהעץ מתעקם בניגוד לרצון שלו. את יודעת שזה ימשוך תשומת לב, your time is limited. אוקיי, אני פותחת בעדינות. פותחת הדלת, מה שיש, בפנים יש משהו כנראה בבירור, המאסטר בדרום. יש לו מיטת כפולה ענקית, יש שתי שידות מכל, יש שידה מכל צד, יש ארון בגדים, יש מה שנראה כמו שולחן יופי, ו... מה? חלונות, יש? שנייה, יש פה את הצד השני של האח, יש פה עוד כיסא ישיבה נחמד, ויש עוד דלת, דלת שצבועה במה שנראה כמו צבע דמוי זהב, וכן, יש פה אותם חלונות והם אותם סורגים זכוכית. אני מסתכל סביב, מסתכל על הדלת מזהב כ... How kitschy can you get? ומתחיל, אני מעוות את הדלת חזרה למקום שלה, שהיא תיסגר. ומתחיל לחפש חותם עץ, מכתבים, משהו שאפשר לזייף איתו. גלגל investigation. Guidance myself. You can guide yourself. לא, אני מניח שאנחנו הולכים לתקשר עם מידנייט, אבל כאילו... אם היא רואה מסמכים מעניינים, אז... רגע, 1-4 ואני... אתה יודע מה? אני אשקיע את האינספיריישן שלי בזה שיש לך. אוהו, שווה לי להשקיע אותי באתי איזה מספר גבוה ולא של... אתה צריך להחליף לפני שאני אומר לך. זהו, אם אתה... אני מקבל, איך אני אדע? אתה צריך להגיד לו מה יוצא לו בקובייה כדי שהוא ידע. Do it! או, זה אינספיריישן, לא, אינספיריישן לא. אוקיי, התוצאה שצריך עכשיו היא פחות טובה מהקודמת. כי בקודמת הוצאת דרטי 20. אז חיפוש מהיר... מה? אז 24 עם הגיידנס. כן. אז אני רק אגיד שזה פשוט... מי נוצא זה די מהר. ועדיין לא שמעת אנשים מגיעים, אבל פוצאת פה בארון יש בגדים. מה שנראה כמו כמה חליפות יפות וכמה סמלות. בשולחן יופי יש תמרוקים, סמים, דברים כאלו, שום דבר רשמי. זה החדר שינה שלהם, זה לא המשרד. אוקיי, יש את הדלת של זהב ודלת נוספת, נכון? כן, יש את לא, זה דלת, דלת שנראה כמו סוים מזהב בחלק השני וזה שדרגה נכנסת. אוקיי, אני שם את האוזן על הדלת זהב. שקט. שקט. פותח. נולה. היא מצופה זהב, צבועה זהב, עם יעץ. את קצת מגרדת אותה או משהו? דופקת עליה לשמוע? זה נשמע... כן, זה נשמע כאילו היא עשויה מעץ. היא פשוט צבועה ומאותרת כאילו היא עשויה מזהב. פאק, סטופד פיפל. הם עקרו אפילו את הדלתות מזהב. אוקיי, נכנס לחדר הזה, והוא נראה כמו ספרייה קטנה. יש עמוד מרכזי, שנראה כמו פלוס מלמעלה, שהוא פשוט מלא בספרים וכל מיני דברים כאלו. יש שולחן כתיבה קטן בצד, ליד החלונות שמוגפים, עם וילונות מוגפים, ויש עוד ארון קטן בפינה, יש ספה עם שולחן שאפשר לקרוא, וגם לאורך כל הקירות כמעט יש ארונות עם ספרים. וסליחה, ויש סולם ששעון למעלה על מה שנראה כמו פתח דלת סודית, כזה דלת טרטור. אני אשאל, כי זה חשוב עכשיו, מינייט באיזשהו שלב רואה תמונה של האציל? כן, בטוח, שנייה. אני רוצה שאם מינייט תראה, אני רוצה שהיא תתאר לי. כי זה יהיה מאוד שימושי. היא לא צריכה להסתכל יותר מדי. קרוב זה גם. אבל... נהיה? יפה אלון, יפה. מדהים אפילו.
אני חושב שבמקומות שהיא עברה, לא, היא לא ראתה ציור שלהם. אני עובר מהר על המסמכים לראות אם משהו חתום. אוקיי. יש כמה מכתבים שנראים כאילו באמצע כתיבה, ויש ספר. לא, סליחה. אין ספר. יש כמה שנראה כמו נוצה ומנורה וכמה מכתבים באמצע כתיבה, ונראה כאילו זה הכל מין כזה מכתבי תודה שזה שהירחתם אותנו וכזה הילדים בסדר והכתב מאוד עדין נראה נשי. אין שום מקום שכתוב יש חותמת או זה משהו כזה, לא? לא. לא, סליחה, יש... יש בתוך מגרה בתוך השולחן, מוצאת מה שנראה כמו חותמת שעבה של שנייה של האישה, איך שקוראים? כן, אני צריך לזכר את הסמל הזה נראה. כן, יש מה שנראה כמו וואי גדול שנמצא על אבזה. לא יודע, אני לוקח את החותמת, שם אותה בכיס. אוקיי. לוקח דף, יש שם דיוניה כן. ועת, נכון? כן. כותב. ציפינו ממכם שתביאו את החפצים שנגנבו, לוקח סכין, תוקע בדלת, הופך לנחש עם נוצות, ואף דרך הרובה. משם בעלה. אוקיי, כשאת משאירה את הדלת, תוקעת את זה על הדלת, וכשאת ניגשת חזרה למאסטר בדרום, את כבר שומעת צעדים מגיעים בחוץ, וכשאת כבר במעלה הרובה, את שומעת את הדלת ככה מקרקשת, וכזה... ומישהו, נשמע כמו איזה מישהי, היא שואלת, למה אני כל הולכות, מה עשה לי כל הולכות הרעש הזה? ומשיכה, וכשאת יוצאת למעלה, את שומעת את הממלת לעצמה. אוקיי, יש סכין עם כזה, ציפינו שהחפצים יחזרו, הלילה אנחנו עדיין מצפים לזה. כן. מדגות. עם סכין על הדרך. אלא, מישהו הלך להסתכל? מה? לא, לא. מישהו הלך להסתכל? אם אתה שתשכת עליו בבית? לי יש עד כאן דברים לעשות, אני מצפה מכן על זה. אבורוס ילך להסתכל מתישהו, אבורוס ילך להסתכל במשאר היום. אבורוס שומע במנטל תקשורת. אני אף בתור נחש קטן לכיוונכם, יש לי חותמת עצמה, זה מספיק נורא. זה נהדר. חשבתי שתקחי אף ותטבעי את זה, אבל גם טוב. כן. אז אני חושב שאנחנו נעצור פה כרגע ואנחנו נמשיך את זה פעם שעברה, אם אתם רוצים את... פעם הבאה, אם אתם רוצים לתכנן איך אתם רוצים להמשיך עם זה, אני מניח... אוקיי, איך שאני רואה את זה כרגע, אברוס ורגדור צריכים לחזור לארכיון עם מה שהם מקווים שהוא מכתב חתום, ו... לפני שההודעה על גניבת החותמת תתפרסם, למרות שכנראה היא לא תתפרסם עם ההודעה שהושעה. זהו, ועוד משהו לסוף ה-18, אני מניח שגם בעתיד, שיר כבר לא צריכה את אבריל, ויכולה להמשיך to hobnobbing, זה יהיה עוד כמה בדיקות קדימה. היא השתמשה באבריל, אומרת, אבריל, שיהיה לך בהצלחה, אני הולכת להמשיך, ביי. זה כנראה אותה בדיקות, אני אספור את זה עם countdown clock בהתאם לכמה צריך להתקדם ונעשה כמה בדיקות כדי לראות כמה אתם מתקדם. והתמונה האחרונה למפגש של הערב זה אנחנו רואים גבר נראה מאוד מטופח, פנים ארוכים וחדים, יש לו שפם כזה גם מאוד חד וזקן צר גם שיורד עוד איזה 2-3 סנטימטר מתחת לסנטר שלו. גם מסודר מאוד וחד, יש לו בלורית יפה, הוא לובש מה שנראה כמו בגד סגול כזה, דווקא יפה, אבל קצת נפוח מדי אולי לטעם רוב האנשים. רואים אותו יושב מול שולחן גדול בחדר פינתי, ו... וכשליד הדלת רואים בגדול, פשוט יש מה שנראה כמו חליפת שריון אדירה עומדת. אני רק אצור פה כי אני רציתי לעשות משהו אחר לפני זה. בערב מגיע מכתב לטרוסקול מנר, וזה באמת הזמנה
מאוד יפה ומאותרת, אפילו קצת מבוסמת, לאבריל מלר, מלרקין, שמוזמנת להגיע ל-Founders Day Gala בווילת קאסלנטר בראשון לפליים רול, ומוזמנת להביא פלוס אחד, אם אין לה, אם לא את בעלה, אז לפחות מישהו מכובד, וזה, יש את החותמת של הוואי עם האבזה בתחתית. ואז אנחנו רואים את הגבר הזה שמסתכל על השולחן שלו, מסתכל על שני פקטים תקים, מסתכל עליהם, ואז כזה, מי זה לכל הרוחות מדגוס? וזורק את זה לאיש. מי זה לכל הרוחות מדגוס? אוי אוי. האיומים לא עובדים כשהבן אדם לא יודע מי זה. דוד מהשכונה, שעשית משהו. זה נורא כאן, דוד. מה שאני רואה זה שהוא עושה איזה מחקר ויומיים לפני המסיבה כזה, הופי שיט! אני צריך 50 שומרים, בבקשה. אוקיי, יש עוד מה שאתם רוצים להגיד לסיום? נראה לי. אוקיי. אני לפחות מחכה למשחק הבא, שיהיה שם יותר אקשן. אני חושב שזה היה מאוד נחמד, זה לא רק היה משחק שבו לא השתמשנו, זה משחק שבו לא עשיתי unpause פעם אחת. תראה, אני מאוד שונא משימות של אני אלך לבד כי שום דבר לא יכול להשתמש בזה. אבל כן, אני אוהב את הרעיון הזה של זה הייסט, you need to do some legwork. יפ. אוקיי, אז זהו להיום, תודה רבה שהשתתפתם. לילה טוב למי שצפה, ונתראה בפעם הבאה, ותקווה אולי נגיע לחדור לווילה. אני מקווה שזה לא נשמע גס. ביי! ביי!